תן להם את הכבוד שמגיע להם, ואז אנחנו נתחיל, עד שתגיעי זה יהיה בסדר. תגיעי לאולפן, תודה נווה. שלום לכם, ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים, תודה לקהל שהגיע לאולפן, תודה. זהו, אז דובר צהל, דובר, לפני שאנחנו מתחילים את כל חגיגת המימונה, ותכננו חגיגה גדולה והכל, אז צריך לשים תמיד את הדברים בפרופורציה ובתוך המציאות שלנו. שני חיילים נפלו אתמול ברצועת עזה, ואנחנו כמובן מתייחדים עם זכרם. רס"ר במילואים עידו אביב, זכרו לברכה, לוחם במסייעת שריון, בגדוד חשן 9232, עוצבת תפתח, בן 28 מכרמיאל. ורס"ר במילואים קלקידן מהרי, זכרו לברכה, לוחם בגדוד 223, חטיבת כרמלי, בן 37 מפתח תקווה. באירוע הזה היו גם עוד שני פצועים, אחד במצב קשה עדיין ואחד במצב בינוני. אז אנחנו נגיד זכרם ברוך של הנופלים ומאחלים החלמה מהירה לפצועים. ועכשיו נתחיל את התוכנית. קדימה, בואו נתחיל. צעדו כל עם ישראל יא רייח וין סفرت روح تعيا وتولي خلي دمول عباد الغبلين كبلات وكبلي יא רייח וין סفرت روح تعيا وتولي خلي دمول عباد الغبلين كبلات وكبلي כמו שאומרים אצלנו בעדה. צלילי מרקש, תודה רבה שהגעתם אלינו לאולפן. מקסים, פתיחה מקסימה. נגיד גם תודה למלי פטיטו, מפיקת תחינות ומימונות על התשבושות, על האולפן החגיגי, וגם על הדברים שקורים מחוץ לאולפן, שאנשים הגיעו ויש עמדות של מופלטות וספינג' ופינת צילום וכל האירועים וכל הבלגן. ואני יודע שזה קשה, אבל אנחנו צאת החג, סיימנו את החג של פסח, קראנו את הים, ראינו את הניסים, ראינו את הנפלאות, ותכף אנחנו נדבר, יש הרבה דברים על הפרק, כן עסקה, לא עסקה, אני אתן לכם את הערכה שלי מפי גורמים בכירים, בכירים מאוד, מה הם חושבים ומה אני מעריך, וגם לפי הודעות חמאס, שבעצמו אומר, רמז, חמאס אומרים שלא תהיה עסקה, רמז. אוקיי, תרשו לי ברשותכם להציג את הפאנל שהתקבל תשובה מארבע כנפות הארץ, הראשון שבהם גדל בבירת העמק. קבלו בבקשה את יותם זמרי. כן, תשמע, תחושות מעורבות כמובן, חדשות קשות. כן, זה קשה. אבל אין מה לעשות, עם ישראל ממשיך במסורות שלו. חייב להגיד לך, הגיע מלי. מלי קוראים לה, נכון? כן. היא ניסתה להלביש... מלי פטיטו. כן, ניסתה להלביש אותי בכל הלוק. כן. עכשיו, יש מישהו שדפק את זה לכל האשכנזים. מה? בייגה שוחט. זה הרבה הרגע שבייגה שם את התרבוש ההוא בדן שילון, אשכנזים מבועטים מלשים דברים של... תשים, זמרי, תשים. לא, עוד אחרי זה יצא תמונה שלי, והאשכנזי שמנסה להיות. ומה שיותר חמור מזה, שבפאנל הזה, תראה מה זה...
תראה מה זה עם ישראל. יש פה ארבעה אשכנזים, חמישה אשכנזים שלבושים בבגדים של מרוקאית. מי שמציל אותנו זה השמאלני. השמאלני מציל אותנו. כן, וזה רק... לא, גם נווה. זה רק כי אותנו לא הזמינו למימונה. גם נווה, תכף. נווה עכשיו מתלבשת. נווה מתלבשת. טוב, הבנתי את האירוע. הבנתי את האירוע. כרגיל, אצל אנץ וגנץ זה ביקורות. שמעתם את אנץ, בואו נשמע את גנץ, שגר במאחז שחוקיותו מוטלת בספק. קבלו בבקשה את האחד והיחיד פליישמן איתמר. החלטתי, אני פותח דף חדש, הגיע אביב, אני בלי... רגע, רגע, לא שומעים אותך, הקהל לא שומע אותו. שנייה, חבר'ה, שנייה. לא, אין כל כך הרבה מה לשמוע ממני. אבל אני בלי ביקורות. בגלל ההערה שלך, לכבוד אביב, אני לא בא עם ביקורות, כמו שזימרי אמר, הדבר הכי חשוב. העצב שלנו בתקופה האחרונה טבול כל הזמן בשמחה, זו התמודדות קשה, אבל זה חלק מהעוצמה והחוסן שלנו, ורק... יש לנו חוב לאנשים האלה, בייחוד המילואימניקים, חוב שאנחנו לא נוכל לפרוע. אבל אפשר להגיד להם תודה ולהעריך את מה שהם עשו, בטח שהם שילמו את המחיר הכי נוראי, ולהמשיך הלאה עם הקושי בראש מורם. וזה בדיוק מה ש... יישר כוח. יהודה ורבותיי, הרב הצבאי הראשי של פאנל הפטריוטים, תוראי במילואים, יקי אדמקר, קבלו אותו בבקשה. מי היה מאמין שכאילו מבין האשכנזים פה בחבורה, אני היחיד שיעז עם התרבוש, אתה מבין? לא, גם אני, גם אני. לא, בסדר, אתה חוסר ברירה, אבל אני לא יודע אם אתה זוכר, כי לא היית פה במימונה בשנה שעברה, אבל אני הסעתי פה כאן נוהג, שאני האשכנזי הראשון בטלוויזיה שנותן צהלולים במימונה. כן? אתה רוצה? אתה מסכים? קדימה. אוקיי. חייב להגיד לך, אינון, זה שלא הכנת את התרבוש שכתוב עליו ניצחון מוחלט, זה פאול של ההפקה. אתה צודק, אתה צודק. טוב, קבלו בבקשה, נעבור לצד הנשי-מזרחי שלנו, בסדר? אז קודם כל, האישה שכתבה את פרחים בקנה, קבלו בבקשה את נווה דרומי. אני בחרתי, אבל הם הביאו לי מבחר. אני חייבת להגיד שנכנסתי לחג עם תחושה לא טובה לגבי המלחמה ועזה ורפיח, ואז קראתי, הייתי בטוחה שידידיה יהיה פה היום, קראתי את הספר שלו ושל סיוון לרפא את הנפש, והגעתי שם לקטע של יוסי אשקוביץ, זכרו לברכה, שהוא מדבר על זה שספק זה עמלק, ועמלק זה הרוע הגדול ביותר, והיה משהו בפסקה הזאת, שמילא אותי בהרבה כוח ונחישות לקראת מה שיבוא ויבוא. בעזרת השם. תודה, נווה, תכף נדבר על הכל. קבלו בבקשה, יש לנו עם שתי נשים בפאנל, כן! קבלו, את עירית לינור! לא רק שאני שמחה להיות שוב במימונה של הפטריוטים, אבל לדעתי בפטריוטים הייתה המימונה הראשונה שחגגתי מימיי. וואלה. כן, כן, זה גם היה הפטריוטים, עכשיו זה באמת האירוע התפתח. וזה נכון, אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה. המלחמה הזאת נמשכת עוד הרבה זמן, ולמרבה הצער, הפיקחון ייתכן שהיא תימשך עוד. אני, אין לי ויכוח ואין לי ספק, גם ביום קשה כזה, שיש לנו שני שמות של שני חיילים גיבורים שנהרגו, הלוח השנה היהודי ולוח השנה הלאומי, שזה אומר גם פסח וגם אחר כך שיהיה יום העצמאות וגם היום המימונה, זה השלד של עם ישראל. על זה בונים את כל הדברים האחרים שהם יכולים להיות שמחים יותר ושמחים פחות, וזה אמרה שמיוחסת לצ'רצ'יל, הוא לא אמר אותה, אבל זו אמרה מפורסמת, ששאלו אותו על תרבות, ואם צריכה להיות תרבות, בזמן מלחמת העולם השנייה, הוא אמר, כן, צריך, כי צריך שיהיה לנו בשביל מה להילחם. על זה אנחנו נלחמים, על זה החיילים שלנו נלחמים, כדי שאנחנו נוכל להמשיך לשמור על השלד של העם היהודי, את החגים הדתיים, את החגים היהודיים, וגם את החגים הלאומיים, ולכן אני עוד יותר שמחה להיות כאן הערב. יישר כוח. דברים יפים, עירית לינור, תנו לה רק שפיים. תודה שאתם תימו אותי אוכל. אוקיי. לסיום, השמאלני שלנו. כן, השמאלני בתהליך ההתפקחות האיטית שלו, לאט לאט הוא מתפקח. קבלו בבקשה את פרופסור משה כהן אליהו. אני פשוט מסתכל על המציאות והיא משתנה, אז אני מתאים את עצמי למציאות משתנה. תראו, אני יוצא סוריה ועיראק,
ומבחינתי זה גם כמעט פעם ראשונה שאני במימון, אז תודה על ההזדמנות, ואני חושב על הדרך שעשיתי. ביקרנו בחוות עמק תרצה, התחפשתי לאוהד ביתר ירושלים, אני לובש חליפת מימונה, איך זה ייגמר? עוד אני אשיר שיר ליום העצמאות, לאן אני עוד אגיע עם הפרופסורה? אם אתה תמשיך להגיד... האם יקבלו אותי חזרה באליטות? לא בטוח שמשהו יקרה לך. טוב, חבר'ה, תנו לנו משהו, בבקשה, לפני שאנחנו מתחילים. בבקשה, ביי, הנה. סלילי מרקש. אהלן וסהלן, אהלן ביקור, ופרחתוק אלבי, נפרח וליום. אהלן וסהלן, אהלן ביקור, ופרחתוק אלבי, ופרחת ביקום, ג'יתו יא חבאבי, יא מחלל יום. אהלן וסהלן, אהלן ביקור, אהלן ביקום, ופרחתו קלבי, ופרחת ביקום, ג'יתו יא חבאבי, יא מחלל יום. אהלן וסהלן, אהלן ביקום. לצלילי מרקש, הבנתם את הקונספט, אנחנו חוגגים, זוכרים, כואבים, שמחים, הכל ביחד, ועכשיו בואו נדבר תכלס, בבקשה. משימה חשובה בתוך רצועת עזה, גם בהגנה על הציר וגם בהשפחה. נמשיך לעשות כל מה שצריך כאנשי המילואים לטובת הגנת מדינת ישראל. טוב, מי שצופה בערוצי התבלה נכנס כבר לאקסטאזה, עוד פעם, מתוך האירוע הזה של עסקה, עסקה, עסקה. ישראל עוד פעם התפשרה ועוד פעם זה, וכמה שאומרים להם כל פעם, אתם הורגים את המשפחות, ועוד מעט תהיה פה אב של אחד החטופים, אתם הורגים את המשפחות, תפסיקו, תפסיקו, אתם משחקים ברגשות, אתם משחקים, זה משחק של חיים ומוות, זה תוקע את האירוע, לא משנה, והכל סתם, הכל סתם. לא שאני אומר שלא יכול להיות שתהיה עסקה, יכול להיות שתהיה עסקה, אבל למה אני אומר שרוב הסיכויים שלא תהיה עסקה? אתן לכם לדוגמה, תקשיבו לבלינקן, כן, אותם אמריקאים שאין להם מושג מה קורה במזרח התיכון, לא מבינים את השפה, לא מבינים את התרבות, לא מבינים את האירוע, לא מבינים מי הם מדברים, כלום, שום דבר. הוא אומר שזו עסקה נפלאה, בלינקן. הוא אומר שזו עסקה נפלאה, תבינו שלא הולכת להיות עסקה כנראה. בבקשה, בוא נתחיל. Hamas has before it a proposal that is extraordinarily generous on the part of Israel. And in this moment, the only thing standing between the people of Gaza and a ceasefire is Hamas. They have to decide, and they have to decide quickly. We've said clearly and for some time now on Rafah that in the absence of a plan to ensure that civilians will not be harmed, we can't support a major military operation. טוב, בקיצור, חבר'ה, זה המצב לפני שאני... אתם רוצים לראות קודם את התגובה של חמאס, או שאתם רוצים לדבר קודם? מה הבא לכם? חמאס, תגובה חמאס. של חמאס. טוב, אודליוש, תראי לנו בבקשה את התגובה של חמאס, שנלך לסוף, בואו נעשה את הדברים קצר, כן? קיצרתי לכם בשעה וחצי את התוכנית. דובר חמאס בתגובה לדיווחים על התקדמות, התנאים אינם בלתי אפשריים. מה זה? אינם, אני לא רואה, אוקיי, אינם בלתי אפשריים, אך ללא הסכמה על הפסקת אש קבועה, נסיקת הכוחות הישראלים והחזרת העקורים, שום עסקה לא תצא לפועל. הבנתם? אוקיי, תכף אנחנו נדבר מה קורה עם התגובות בישראל ונראה את כל הדברים, אבל שורה התחתונה שתבינו, ישראל לא תפסיק את המלחמה, להפך. יודיע שהיעדים של המלחמה, גם אם תהיה עסקה וגם אם לא תהיה עסקה, יימשכו, כלומר, ייכנסו לרפיח ויכבשו את כל רצועת עזה. ישראל לא תצא מכל רצועת עזה, זה לא יקרה, ולכן אני גם הקטן מעריך שלא תהיה עסקה. זו דעתי. כן, מי רוצה בבקשה לדבר? שלום,
כן, נירית לינור, בבקשה. אני רואה פה איזה טכניקת מסע ומתן, זאת שהאמריקאים מנסים לכפות עלינו, וזה שאני חושבת שגם יש כמה ישראלים בתקשורת שהם מוכנים לקבל, זה מסע ומתן הפוך. כאילו, ככל שחמאס מקשיח את עמדותיו, אז האמריקאים הם בזה, אז בואו נציע יותר, אז בואו ניתן על פי המדווח. לא ככה מנהלים מסע ומתן. אם יש מישהו סרבן כזה, כמו החמאס, שעומד במיריו, ארגון טרור, שלדעתי אפילו האמריקאים שהוציאו את החות'ים מרשימת ארגוני הטרור, חמאס עדיין נמצא שם, במקום להגיד, אם לא תסכימו לעסקה הזאת, גם תחטפו וגם העסקה שאנחנו הבאה שנציע, היא תהיה יותר גרועה מבחינתכם. לא, לא, אני לא מבינה את האירוע הזה, ואני גם חושבת, יכול להיות שאני אגיד את זה עכשיו, כי אולי לא תהיה לי הזדמנות להגיד את זה בהמשך התוכנית. אנשים מדברים הרבה יותר מדי על עסקה שאני לא חושבת שמישהו יודע בדיוק מה יש בה, וזה נהיה ברמה שכל אחד חושב שהוא יודע מה יש או מה אין, ואם צריך להסכים או לא צריך להסכים. לא משנה הכל, לא משנה ערוצי תבלה, לא משנה תקשורת, לא זה. מבחינת גורלם של החטופים זה לא דבר טוב. אנשים צריכים להיות יותר להחריש, והמשכיל בעת ההיא יסתום. כן, בבקשה, אז אמרי. תשמע, רק לפני שבועיים או שלושה שבועות, אני לא זוכר, היינו באיזה תסריט אותו דבר, אותו דבר בדיוק, איזה ציפייה לתשובת חמאס, ציפייה לתשובת חמאס, באה תשובת חמאס, באו האמריקאים, באו כולם, אתה זוכר? אמרו, חבר'ה, חמאס, זה אשמתו. עכשיו, אני הולך אחורה, אני אומר, איזה פרייר צריך להיות סינואר בשביל להסכים עכשיו לעסקה? באמת, צריך להיות פרייר הכי גדול של למה? כי בוא נניח שעכשיו הוא מסרב. האם בעוד שבועיים זה ימנע מכל העולם המערבי, מכל התקשורת הישראלית, מכולם, להגיד, יאללה, בוא נוותר יותר וניתן לסינואר יותר כי הוא סרב בפעם הקודמת? לא. ולכן אני מאוד מאוד... טוב, אני תמיד סומך על הפלסטינים שיחלצו אותנו מהפנטזיות שאנחנו רצים לקראתם, בין אם זה הסכם שלום ובין אם זה עסקה, אבל צריך להגיד פה את האמת, העולם יושב עלינו בצורה חסרת תקדים. האמריקאים בסוף, אני אגיד את זה עוד פעם, עם כל האיראן והזה, הם מלא מלא חמאס. זאת אומרת, הם כל הזמן גורמים לישראל להתקפל עוד ועוד בפני חמאס. הם גם מקבעים את תורת הלחימה של כל ארגון בעתיד. כל ארגון בעתיד שיתבצר מספיק חזק בתוך סביבה אזרחית, הבטיח לעצמו חיים. לא רק זה, זמרי, תראה באיזה מומנט אנחנו נמצאים. בית הדין הפלילי בהאג מאיים במחר מחרתיים, מחר מחרתיים, להוציא צווי מעצר על נתניהו, גלנט והרצי. איך להגיד? אז עכשיו סינואר, שהוא שומע את מה בית הדין בהאג רוצה לעשות, הוא יגיד כן לאיזה שטויות. יש פה מבחן מנהיגות מאוד גדול, כי הלחץ לא ייפסק. הרצון של העולם המערבי, ארצות הברית, מארצות הברית ועד השגריר ארצות הברית בישראל, יאיר לפיד, זה לא ייפסק. הם ימשיכו ללחוץ, בנימין נתניהו חייב לעמוד בלחץ הזה. יש פה עוד דברים. אין כפיים פה באופה, כאילו, הקהל הזה לא מוחא כפיים, לא הבנתי. זמרי אומר, בנימין נתניהו חייב לעמוד בלחץ. אני מצפה שאנשים יחמיאו כפיים, מה קרה? מה ביקשתי? לא, אולי זה... כן, בבקשה. אולי את חותך על המשפחה של פליישמן, אתם שומעים? לא, גם המשפחה שלי פה. המשפחה שלי, אני בטוח שמוחאת כפיים, אין לי ספק שמוחאת. בוא נעשה תחרות משפחות. המשפחה שלי לא פה בכלל. אני חשבת... טוב, המשפחה שלך כבר הייתה פה 10 פעמים. נכון? תמיד פה. זה נכון. אני לא יודעת אם אנשים מודעים לזה, אבל לפי מה שאני מבינה, העסקה היא על 20 חטופים, כן? כלומר, גם העסקה שמדברים עליה... 33 דורשים. אז אני הבנתי שאתה כבר ירד ל-20. הבנתי שאתה כבר ירד ל-20. זה אומר שיכול להיות שלמשל קית סגל ועומרי, שראינו בסרטון האחרון, שהם לא יהיו במחוטף... כמעט בטוח שהם לא. כמעט בטוח שלא. כן. כלומר, יישארו עוד 100 חטופים לפחות בעזה. זה דבר ראשון. דבר שני, לאף אחד, חוץ מישראל, אין אינטרס לקבל את החטופים בחזרה. אפילו מצרים, שהפכת עצמה למטווחת, לא עושה את זה מאהבת החטופים או אהבת ישראל. היא רוצה בכל מחיר להימנע מפעולה ברפיח. כלומר, כל הנתונים היבשים שקיימים מלמדים שאין סיכוי שהעסקה הזאת תצא לפועל, ועדיין הופכים את זה למשהו שעוד שנייה קורה, באותו חוסר אחריות שכבר דיברנו עליו כאן 100,000 פעם, וכן, זה איזשהו... אני לא חושבת שרפיח זה מהות הכל, וגם אחרי רפיח תהיה מלחמה ויהיו חיילים בעזה ועוד נלחם שם הרבה. אבל זו שעת מבחן לנתניהו, כי הוא צריך להכריע אם הולכים לרפיח, אם הולכים למבצע ברפיח שאת חמאס מאוד מבהיל או לא. אוקיי. זה איזשהו רגע בן גוריון. טוב, שנייה לפני זה, לפני שאנחנו ממשיכים, תראי לי בבקשה את התגובה של גנץ
בני גנץ, אגב, הוא שבר את הרגל במהלך החג, אנחנו כמובן מאחלים לו החלמה מהירה, ולא כמו אריה, איך קוראים לו? אריה עמית, משהו החל לבן גביר כשהוא נפצע. כן, אנחנו לא כמוהם. יפה. הכניסה לרפיח, כותב גנץ, חשובה במאבק הארוך נגד חמאס. השבת חטופינו שהובקרו על ידי ממשלת השיבה באוקטובר, דחופה ובעלת חשיבות עליונה הרבה יותר. כן, ישר כאילו, מכניס פה לממשלה כמובן. אם יושג מתווה אחראי להשבת החטופים בגיבוי כל מערכת הביטחון, שאינו כרוך בסיום המלחמה, והשרים שהובילו את הממשלה בשיבה באוקטובר, ימנעו אותו, לא תהיה לממשלה זכות להמשיך להתקיים ולהוביל את המערכה. מטר זה שהוא חושב שגיבוי מערכת הביטחון זה דבר חיובי בישראל בימים האלה. הבן אדם לא מבין את האירוע. תראה, אני אגיד לך רק על בני גנץ, ואז באמת, כי הדבר זה אירוע פוליטי. לגמור את הפינה, לסגור את הפינה. זה יחצן כתב, זה מביך אותי, את החטופים, את הלוחמים, את המילואימניקים, את האזרחים, שבכלל צריך להתייחס לזה ברצינות. אבל כן צריך להגיד דבר אחד. מי שאומר ממשלת השבעה באוקטובר, כשהוא היה שר ביטחון ורמטכ"ל, לא לוקח אחריות. הוא לא לוקח אחריות, הוא אומר, כולם אחראים חוץ ממני. כי אצלו צומצם צהל, שהוא לקח את המשקים בעוטף, שהוא לא עשה את מה שצריך בצוק איתן. לא מעניין אותי, יותר מעניין אותי שאנשים יבינו דבר כזה. כל הנאומים האלה של אני לוקח אחריות ואני לוקח אחריות, בולשיט. אחריות יש לה משמעות אחת. אתה לא תהיה יותר בזירה הציבורית הישראלית. אי אפשר להוציא מהמילים את הפה, אני אחראי לשבעה באוקטובר, ולהמשיך לשרת בציבוריות הישראלית. כל הדברים האלה בטלים ומבוטלים כמו החמץ. פליישמן, ראה, אני חייב לחזק פה איזה משהו. מלו היה נכנס מול נתניהו בפייט כזה, בסדר, נתניהו, אין מה לעשות, ראש ממשלה, הדיון מתקיים, היה ראש ממשלה הרבה שנים. הוא, על מי הוא מכוון פה? על השרים שהובילו... עכשיו, זה סמוטריץ' ובן גביר. עכשיו, אני אומר, אם יש מישהו אחד בציבוריות הישראלית, שחושב שסמוטריץ' ובן גביר אחראים לשביעי באוקטובר יותר מבני גנץ, שיקום. האיש היה פעמיים שר ביטחון, רמטכ"ל. עם כל הכבוד לסמוטריץ' ובן גביר, רוב הזמן שלהם בפוליטיקה הישראלית, תן לי אגיד לך משהו, לא ספרו אותם. הרבה לפני השביעי באוקטובר לא ספרו את הרעיונות שלהם. והם היו נגד הקונספציה. לא ספרו שום דבר שהם הציעו. אז שבני גנץ, באמת, בחוסר צניעות ומודעות משווע, מדבר על השרים שהיו בממשלה בשביעי באוקטובר, אתה פי 100 אחראי לשביעי באוקטובר מאשר סמוטריץ' ובן גביר. דרך אגב, אני מסכים לגמרי, וגנץ לא רק היה שר ביטחון והיה רמטכ"ל, הוא גם שכפל את ה-DNA של עצמו. במידה רבה, המטכ"ל זה בדמותו של גנץ, כך שאם אנחנו מדברים על הקונספציה, יש לו אחריות לא פחותה מאשר לנתניהו. אבל מילה... הרמטכ"ל. כן, אבל מילה אחת לגבי המסע ומתן. תראו, בקנדי סקול אוף גוורמנטס בהרווארד לומדים טכניקות של מסע ומתן, למדו שם גם אנשי וקסנר, ולמדו שם גם אנשים בממשל האמריקאי. רבותיי, החבר'ה האלה לא מבינים את המנטליות המזרחית, לא מבינים את המנטליות הערבית. איך שמנהלים פה מסע ומתן, המעט שערות שנשארו לי על הראש, הייתי צריך לשלוש אותם. פשוט שערוריה. אין הבנה לגבי הדינמיקות, לגבי המנטליות. הוא פשוט משחק בנו סינואר, נקודה. כן, אבל אתה יודע מה? מילא אתה אומר את זה על היהודים שגרים באמריקה. מילא אתה אומר את זה על האמריקאים, הגויים שחיים באמריקה. תסתכל פה אצלנו, תסתכל את התקשורת הישראלית, תסתכל את מנהלי המסע הם ומתן. הם רוצים להיות המדינה ה-51 של ארצות הברית. אבל הם לא מבינים, הם לא מבינים את השפה, הם לא מבינים את האמונה, הם לא מבינים מה זה צמידות לקרקע, הם לא מה זה מבינים אמונה וכל האירוע, הם לא מבינים. חמאס, כן, חמאס לא יוכל להגיד לא, זו הצעה נדיבה מאוד, זה כל זה, הם לא מבינים. כמה פעמים הערבים צריכים להציל אותנו מעצמנו? כמה פעמים? כל הערפתים ואבו מזנים וכל המחבלים הארורים האלה, כן? שהמטרה היחידה שלהם היא לגרום לנו להיעלם, להשמיד אותנו, ולגרום לנו צער והרס. כמה, אתם לא מבינים עם מי אנחנו... אנשים האלה רצחו, אנסו, שדדו, ערפו? לא, זה היגיון, יש פה היגיון. מה זה היגיון? מה זה היגיון שלכם? מה, אתם לא מבינים על מה מדובר בכלל? אין לכם מושג. סליחה שהתלהמתי. כן, בבקשה. תראה, קודם כל זה, בעיקר ההבדל בינינו לבין, סליחה, סנוואר, זה החוסר סובלנות, כן? שאנחנו חסרי סבלנות, לא סבלנות, סבלנות, נכון.
אנחנו חסרי סבלנות. אני אומר אנחנו, אתה מדבר על אותה קבוצה שאתה הזכרת אותה עכשיו, שצועקת כבר במשך שבועות וחודשים, עכשיו, עכשיו, עסקה בכל מחיר, לעומת סינואר, שבינתיים מקבל עוד ועוד ועוד. הנה, יש קבוצה של מדינות אירופה עכשיו, שאומרות שבעוד כמה שבועות הן יכירו בשביל הפלסטינים במדינה פלסטינית. תראה, צריך לומר בצורה הכי נחרצת. אבל יקי, אנחנו מרחנו את הזמן. שנייה, אז אני אומר את זה. תזת ניצן אלון, שעכשיו אינון דיבר עליה, ניסינו אותה 100,000 פעם. נווה, מציאות העבר מלמדת שבלי שישראל תחזור להפעיל את עוצמתה הצבאית, לא תהיה עסקה לשחרור חטופים. נקודה. ישראל צריכה להיכנס לרפיח, ישראל צריכה לחזור למלחמה במלוא עוצמתה, כדי להפעיל את הלחץ על סינואר. מה שאנחנו רואים בשבועות האחרונים, שבכל פעם אנחנו מגיעים עם איזושהי הצעה קצת יותר טובה עבור סינואר, קצת פחות טובה עבורנו, והוא עדיין אומר לא ולא, כי הוא יש לו סבלנות. אנחנו משלמים את המחיר, המריחת זמן שאנחנו עכשיו לוקחים שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, עולה לנו ביוקר, ואנחנו משלמים מחיר מאוד מאוד גבוה, וגם אנחנו עוד עלולים לשלם יותר ממנו. אוקיי, בבקשה, פליישמן, אני רוצה להראות לך משהו, אני לא יודע אם על זה אתה רוצה לדבר, או אתה לא רוצה לדבר על זה, אבל ציוץ ששרף לי את הפיוזים, כן, שראיתי אותו, כי יש גבול. יש גבול, ומסתבר שאין גבול. תקשיבו לספי עובדיה, ברור שאני די מסמפת אותו בימים כתיקונם. תקשיבו מה הוא כתב. מה זה, עם הדחייה של רפיח? לא, תקשיב. בן גביר וסמוטריץ' סימנו את גבולות הגזרה באופן ברור. הדילמה של נתניהו היא כזו, להציל עסקה להצלת עשרות חטופים ודחייה ברפיח, או ההישרדות האישית. ההיסטוריה מלמדת שהמילה דילמה לא רלוונטית עבור ראש הממשלה כשמשהו עומד מול ההישרדות. רגע אחרא הוא של הציבור בישראל ועל הסולידריות עם אחינו, שגורלם יחרץ בקרוב לחיים או למוות, זה גם זמן ההכרעה של בני גנץ. כלומר, מצד אחד יש פה את האחים שלנו החטופים במנהרות, ומצד שני ההישרדות האישית של נתניהו. לא, יש, אין גבולות, אין צנזורה על דברי תועבה ברשת? לא הבנתי. כן, פליישמן. ברוך השם שלא, אנחנו אוהבים חופש ביטוי. גם אני מחבב את ספי עובדיה. תראה, הדילמה היא לא של נתניהו, אוקיי? הדילמה היא של עם ישראל ומדינת ישראל. זה לא דילמה של נתניהו, זה דילמה שלנו, מה עושים כרגע. וההישרדות האישית היא לא ההישרדות האישית של נתניהו. הקרב הוא על ההישרדות האישית של כל אחד ואחד מאיתנו. זה הסיפור על הפרק. עכשיו צריך להבין משהו, אפשר לברוח מזה, כמו שאתה אמרת, להסתכל על זה בצורה מערבית ולחפש היגיון. שהחמאס נכנס למדינת ישראל וחטף כל כך הרבה אנשים, זו הייתה התוכנית. לייצר לעצמם חסינות ולייצר לעצמם ביטוח מהשמדה. ואין שום דבר בעולם שהחמאס יכול לעשות שצריך למנוע מאיתנו להשמיד אותו מהסיבה הפשוטה. כי אז זה לא יהיה תוכנית, זה יהיה הרגל. כל איזה בן אדם שאסף 50 אנשים בכפר סבא, בקלקיליה, ייכנס לכפר סבא ויחטוף איזה 20 בני אדם, ואז החבר שלו מטול כרם יגיד, איזה יופי, בוא ניכנס גם לנתניה. והבית של כל אחד ואחד מכם יהפוך להיות מטרה לחטיפה, הרג, אונס ורצח של האנשים האלה. מה שהולך לקרות עכשיו, זה תקופה מאוד מכוערת. כי כשמשמידים יהודים, העולם שותק, וכשיהודים מגינים על עצמם, העולם צועק. זה היה ברור לאורך כל הדרך, יהיו צווי מעצר, ואנשי ההייטק הולכים לחוות תקופה קשה, ואני כבר מדבר עם חלקם שאומרים לי שכבר לא עובדים עם הרבה מהם, וחברות הולכות מהם, וזה עומד להיות מאוד מכוער. אבל עדיף לחיות מכוער מלמות מאוד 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 יפה על המדשאה בבארי או בגן משחקים בסדרות. זה משהו שלא יכול לעבור. וזו החלטה שאנחנו צריכים לקחת. אני אישית לא מעוניין להתאבד, לא מעוניין להתאבד. ומילה אחרונה, הקרב הגדול כרגע, כי אף אחד לא יודע עסקה, שמה עסקה, אף אחד לא יודע כלום. הקרב הגדול כרגע הוא על זה שיהיה מותר להשמיע את הדעה שאני משמיע עכשיו. היא לא נגד החטופים, כולנו רוצים את החטופים, אבל יש פה 8-9 מיליון אזרחים כמעט, ואף אחד מהם לא מעוניין להתאבד. ואם לצערנו, החמאס, וכנראה שזה מה שהוא יעשה, יהיה מפלצתי כדי להעמיד אותנו מול הדילמה של חצי עסקה, כשמשחררים להם את כל הרוצחים הכי גדולים שיש, וכשמעודדים אותם והופכים אותם לסלח הדין, כולנו יודעים מה יקרה, נאלץ לסרב לצערנו, והלב נקרא. כן, פליישמן, מה הגדולה? פליישמן מדבר פה באיזשהי סוג של
אני לא אגיד אפולוגטיקה, אבל סוג שכאילו עכשיו מדבר מתוך איזו עמדת נישה קטנה כזאת בציבור הישראלית. נכון. וזו הגדולה של התקשורת הישראלית. לקחת עמדה שהיא באמת, בכל סקר, העמדה הזאת היא עמדה של 75-80%. ראיתי גם סקרים של 90%, של אנשים שלא מוכנים לוותר על מלטרות המלחמה תמורת כל עסקה. הם פשוט אומרים, לא מוכנים, זה היה בכל הסקרים, בכל המקומות. בסקרים הקטנים היו 65%, ולהציג את זה כאיזושהי עמדת נישה של משיחיים, הזויים, בן גבירים, סמוט... לא. בנימין נתניהו, זה לא... מה, עם ישראל, גם ההישרדות הפוליטית שלו עצמו חשובה לו כשהוא עונה לסקר ואומר, אני לא מוכן ללכת לעסקה שלא משמידה את חמאס, זה סתם. התקשורת הישראלית משחקת במוח של האנשים. בזמן שהם מאשימים את נתניהו ואת סמוטריץ' ואת בן גביר, עם ישראל עומד איתן. לא, אתה לא הבנת את הלוגיקה. עומד איתן. אתה לא הבנת את הלוגיקה. והוא לא מוכן לזה. הלוגיקה זה שנתניהו דואג להישרדותו האישית. כן, זה תמיד. והוא חטוף על ידי בן גביר וסמוטריץ', והוא רוצה לרצות את הבייס. סליחה. נון. הבייס, מה זה הישרדותו האישית? הבייס זה דבר גדול, זה המון אנשים שמתנגדים לעסקה. אבל זה הרבה יותר מהבייס, זה מה שאני מסביר לך. זה אפילו יותר גדול מה-64 מנדטים בכל סקר, זה יותר מה-64 מנדטים של הממשלה הזאת, באנשים שלא מוכנים ללכת לעסקה שפותרת את חמאס מהשמדה. כל האירוע שנחטפנו על ידי סמוטריץ' ובנגר, כאילו יש איזה שניים, כל האירוע שאומרים, נחטפנו, הקים ממשלה עם הקיצונים. קודם כל, הוא הקים ממשלה עם הקיצוניים, המשיחים ההזויים, בגלל שאתם החרמתם אותו, כן? לכן הוא הקים את הגוש הזה, שעכשיו אתם לא יכולים לא לבלוע ולא להקיא, אבל הוא גוש חזק, ברוך השם. זה נתחיל בזה, עכשיו הם כל הזמן כותבים, כן? הוא הקים ממשלה עם הקיצוניים, ועכשיו הוא נחטף, מה נחטף? זה אנחנו. אגיד לך, זה אנחנו, זה עם ישראל. אנחנו, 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 בן גביר וסמוטריץ' וביבי וגפני וכל מי שאתם... זה אנחנו. זה לא האנשים האלה נחטפו, המנהיגים וכל הדבר הזה. בואו נדבר על האלה שחטפו אותנו. תראי לי קודם כל את בן גביר, לא את סמוטריץ'. נראה את בן גביר, ואז נראה את סמוטריץ', בסדר? קודם כל, החלמה מהירה, אכלתי לבן גביר. אכלתי לו החלמה מהירה, שתהיה לו החלמה מהירה. תכף נטפל בזה. תזכור את עסקה מופקרת פירוק הממשלה, עכשיו תראי לי את בצלאל, בבקשה. שחטף אותנו. הסכמה לעסקה המצרית היא כניעה משפילה, והיא הענקת ניצחון לנאצים על גבם של מאות לוחמי צה"ל הגיבורים שנפלו בקרב. היא גוזרת גזר דין מוות על החטופים, ומעל הכל, מהווה סכנה קיומית מיידית למדינת ישראל. אם חלילה תחליט להניף דגל לבן, ולבטל את הפקודה לכיבוש רפיח באופן מיידי, לצורך השלמת משימת השמדת חמאס, החזרת הביטחון לתושבי הדרום ואזרחי ישראל, והשבת כל אחינו ואחיותינו החטופים לביתם, לממשלה בראשותך לא תהיה זכות קיום. יפה, אוקיי, כן, נו, בסדר, בבקשה, כן, יקי אדמקר. קודם כל, תיקון אחד, כן? לא נתניהו הקים את הממשלה עם בן גביר וסמוטריץ' רק בגלל שהם החרימו, אלא בגלל שזה מה שהציבור בחר. ציבור בחר 64 מנדטים. לא, אני חושב שהוא היה שמח לעשות ממשלה יותר רחבה. אבל הם החרימו, הם החרימו. והתמודדו שחקנים חדשים, והוא הלך והקים אותם. אבל אני אגיד לך, תראה, בסוף כל הדיון מצד האנשים האלו הוא כל כך מעוות והזוי, כי בסוף אין עוד שום עסקה שסינואר אמר לה כן. כלומר, אם היינו יכולים עכשיו לקיים דיון, אם בן גביר וסמוטריץ' באמת מונים מנתניהו, מאיימים להפיל את הממשלה, והוא חושב מה יותר חשוב, הממשלה או העסקה, ניחא. סינואר במשך חודשים ארוכים, במשך שבועות, אומר לא לכל עסקה. מה בכלל רלוונטי הדיון עם בן גביר וסמוטריץ'? אבל אתה רואה את ספי עובדי על מה הוא מדבר? אז זה מה שאני אומר. שזה הישרדות של נתניהו. אז זה מה שאני אומר. לא משנה, האמריקאים אומרים, המוסד אומר, תצא בת קול ותכריז. מי שמנע עסקה זה רק חמאס, הם יאשימו את ביבי. אבל זה בדיוק מה שאני אומר. שהאנשים הללו, מבחינתם, כל מה שמניע אותם מבוקר ועד ערב, זה רק ביבי, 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 והשנאה והקינה וכל מה שאתה רק יכול לתאר, אז הם אפילו עוד לא מגיעים לדיון הרלוונטי, והם כבר מאשימים את נתניהו. אתם זוכרים את התקופה של הדיקטטורה, שהמדינה הולכת להיות דיקטטורה? אז מה שאנחנו רואים פה שנתניהו... לא, אני זוכר את התקופה שאנחנו הולכים להיחנק מהנישוב. מה? הנישוב, מהגז. אוקיי. אני זוכר את התקופה של אם יגעו בבג"ץ, יטפלו בנו בהאג. טוב, גם בזה נטפל. כן, אני חושב ש... הנה זה קורה גם לי, זה... הייתה גם תקופה שמרעילים אותנו עם החיסונים. נכון, הייתה גם תקופה. לא, אני חושב שנתניהו תמיד משכיל להיות סוג של נקודת משקל כובד ארכימדית של החברה הישראלית. הוא יודע לזהות מה העם רוצה, ובסך הכל הוא פועל, תראו, אני
בן אדם יותר מתון, יותר פרגמטי, מנסה לחשוב על פתרון גם בהקשר של הפלסטינאים, כי גם אם אנחנו מתנגדים עכשיו למדינה פלסטינאית... עכשיו לפתרון עם הפלסטינאים זה לגמרי לא פרגמטי. צריך גם לחשוב על איזשהו פתרון, כי לא... יש לי רעיון לפתרון פרגמטי עם הפלסטינים, אבל אסור להגיד אותו בערוצי התבלה. לא, אסור להגיד את הדברים. אני רק רוצה להראות לכם, קודם כל, תני לי את הכותרת שנערכים לרפיח, בעזרת השם רפיח בקרוב, רמטכ"ל רב אלוף הרצי הלוי. היו, אוי. בוא נעשה ספירת רפיח. שנייה. כמו ספירת העומר, נעשה ספירת רפיח. לא אמרתי ספירת העומר בתחילת התוכנית. קדימה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר. אמן. היום 7 ימים לעומר, שהם שבוע אחד. הרחמנו יחזיר לנו עבודת בית המקדש במהרה בימינו. אמן. אמן. קודם כל, ניקינו את השולחן, ספירת העומר, שלא יגידו, כן ספרת, לא ספרת. ספרתי. עכשיו, תני לי את הספירה של רפיח, בבקשה. היום הרמטכ"ל רב אלוף הרצי הלוי קיים היום ערב חג שני של פסח שיח ואישורי תוכניות להמשך המלחמה עם מפקד פיקוד הדרום אלוף ירון פינקלמן וכלל מפקדי האוגדות והחטיבות בפיקוד ומוטי קסטל אגב צייץ שמה שאמרתי לכם בתחילת התוכנית ההכנות לכניסה לרפיח נמשכות בשום עסקה אם תהיה כזאת ישראל לא תוותר על מטרות המלחמה, כדי שהדברים יהיו ברורים. אירית לינור, בבקשה, כן. מדברים על משיחים ומאשימים את המחנה שלנו שהוא משיחי, שבהחלט זה נכון, רק אנחנו חושבים שהכל יהיה טוב כשמשיח יבוא, והם חושבים שהכל יהיה טוב כשנתניהו ילך. זה, אגב, מסתדר, כי נתניהו אמור להעביר את השרביט למשיח. וואלה? כן. אוקיי, לא, זה... יש בזה היגיון. נכון. עכשיו, בקשר לדברים הפרגמטיים שאתה אומר, תראה, הסיבה... רציבות שבאתם, מנהלים את השיחה הזאת, היא מדהימה. אז זה לא טוב? תשמע, בסוף אתה אומר משהו הרבה פעמים, בסוף זה קורה. בסוף זה... לא, אמרת עוד חודש לפני שבוע, נשאר עוד שבועיים לספירת ינון מגר. כן. אמרתי עוד חודש שהמשיח מגיע? לגבי מתי כן. עד סוף ניסן, כאילו, בניסן יגלו. בניסן עתידי להיגאל, כן. סליחה על הדיון הרליגיוזי, כן, בבקשה. אז היה דיון? כן, הוא היה דיון. תזות. איזה שדרוג, כן, מהתזות. אבל אני אתן לך חתיכת, תשמע. המלחמה בנתניהו, תמיד הוא הסימבול, אמרתי סימבול, הוא האיקון, הוא הסמל למה שמפחית את האנשים האלה. הדברים הפרגמטיים בנוגע לפתרון הסכסוך, קודם כל, לחשוב במונחים של פתרונות, זאת כבר חשיבה שהיא לא נכונה. פרגמטית זה לא בכך פתרון. לא, אוקיי, נכון, כן. אוקיי, אז גם יכול להיות משהו בעיניים. אבל כל מיני דברים שנראה על איזה... ברגע שאנשים מבינים, והמלחמה הזאת, אגב, הייתה צריכה להוכיח להרבה אנשים, שאנחנו לנצח נצטרך לחיות על חרבנו, כי הסכסוך הזה הוא סכסוך דתי, זה בעת בכל האמונות, מה שנקרא נותנות תקוות השווא, שהחזיקו, אגב, לא רק את מחנה השמאל הישראלי, ולכן הם חתרו לעניין הזה. אומרים, סכסוך גיאוגרפי, אנחנו אנשים לא רצחניים, אנחנו אנשים פרגמטיים והגיוניים. מן הסתם, שזאת מחשבה מאוד נרקיסיסטית, גם הצד השני הוא פרגמטי ומבין עניין, ואפשר לסגור אותו דברים. מאוד מאוד קשה לקבל את זה, כי מאוד מאוד קשה לקבל את העובדה שאנחנו יהודים. וחוקי שוודיה וצרפת לא חלים עלינו, וגם לא חוקי ארצות... אבל חוקי בית הדין הבינלאומי בהאג חלים עלינו, תכף נראה את זה. רק חוקי בית הדין הבינלאומי, כן, ואנחנו הקליינטים היחידים של זה, כי כמובן שהם ניסו לעשות איזה משהו נגד ארצות הברית, כשטראמפ היה נשיא, אז טראמפ אמר שהוא יציא צווי מעצר, נכון, בסגל נכון, שלו, זה ושימשוך נכון, את כל הכסף ואיזה. נכון, וזה מה שעכשיו ראש הממשלה מצפה מביידן שיעשה. החבר שלנו הכי טוב, הכי טוב, החבר הכי טוב בבית הלבן, לא נותן מאיים על בית הדין הפלילי בהאג שלא יוציא צווי מעצר על ראש הממשלה, שר הביטחון והרמטכ"ל. אני מקווה שהוא לא מסמן. זה יותר גרוע מזה, וצריך להגיד מה ביידן עושה פה. והם פנו לבית הדין בהאג, אם אני מבין נכון, ארצות הברית בעוד כמה... רגע, רק אני זה, תמיר מורג הביא פרסום ראשון, בישראל מבינים כי בית הדין הפלילי בהאג התקבלה החלטה להעמיד לדין את הצמרת המדינית והביטחונית, וצווי המעצר הצפויים בקרוב מאוד, לפי מה שאני מבין זה רביעי חמישי, ייתכן שכבר השבוע מדובר קודם כל בראש הממשלה, שר הביטחון והרצי, ויהיו עוד יכול להיות בכירים, כן, זה... כן, עוד נקודת שפל מוסרית של העולם המערבי, ושמי שיודע יבין איך מתמודדים לזה, ואם צריך, שישארו בארץ כמה שצריך, וייכנסו לרפיח, אבל צריך לראות מה ביידן עושה פה, הוא עושה משהו יותר חמור מלא להתערב אפילו. הם מתערבים ואומרים לבית המשפט, תראו,
הולכת להיות עסקת חטופים, וזה יכול לפגוע בה, העניין של הצווים. בעצם הוא שם חרב על הצוואר של נתניהו, ואומר לו, תקשיב, אם אתה לא הולך לעסקת חטופים, לא משנה איזה היא, ולא משנה מה הדרישות, ולא משנה כמה ישראל תובס בה, יוצא לך צו מעצר, צריך להגיד, ביידן, בקסות המבצע הגדול עם איראן, שירתו את הטילים, דופק אותנו פעם אחר פעם אחר פעם, ובעיניי, בוחר חמור, בחמאס מלא מלא. אתה יודע מה הכי חמור אצל ביידן? בתמונה עם אמילי, חוצפן. לא, עם אביגיל. אביגיל, סליחה, סליחה, אמילי, זו הילדה השנייה. חוצפן אחד. כל התמונה הזאת הייתה סיבוב יחץ, בשביל האירוע הזה. אל תיפגש עם אף אחד, ואל תצטלם עם אף אחד. פה קושרים לו כתרים. פה כל התקשורת הישראלית. רק רואים איזה... אם היה לנו מונה, הם נשפחים לי, כמו איזה נערה בניינטיז שרואה את קורט קוביין. אוי, הוא הצטלם איתה. הבן אדם הזה תוקע מקלות בגלגלים של מדינת ישראל. מסייע לחמאס, מעודד את החמאס. הוא מלכתחילה אחראי לזה שאיראן התעשרה בעשרות מיליארדי דולרים. הוא מלכתחילה אחראי להסכם הגרעין. זה לא במקרה שפוטין תפס אומץ כשהוא נשיא ארצות הברית, ולא במקרה שאיראן פתאום עושה מה שהיא רוצה, וגם סין עושה מה שהיא רוצה. לפחות כאילו, אל תעשה את זה עם מקפצה, עם ילדה של חטופים. ראיתי את התמונה הזאת, כי באמת, נהייתה לי בחילה פיזית מהציניות של האיש הזה, ומהשופרות היהודים הישראלים המגעילים שלו, שאיזו תמונה קטנה שובה את ליבם, ממש. כן. לא, אני גם מצפה, אמרת קודם שנתניהו מצפה מביידן לתמיכה או להגנה. אני מאוד מקווה שהוא לא מצפה. כלומר, שהוא לא הגיע לשיחה הזאת עם ציפייה מביידן. דיברו אתמול. לא, את זה אני יודעת, אבל אנחנו כמדיניות לא יכולים לצפות לשום דבר מהאמריקאים, כי האמריקאים מוכחים פעם אחר פעם, שהם לא נותנים לנו שום, כאילו, כלומר, הנשק תמיד מותנה במשהו. כלומר, כל ההנחה... לא, צריך להבין שהאירוע הזה הוא אירוע גדול, כי לצורך העניין, זה אנשים שלא, יש מצב שלא יוכלו לצאת מהארץ כמעט בכל חייהם. זה אירוע מטורף, ינון, ואני רוצה בכל זאת לתת לך זווית רומנטית לאירוע המטורף הזה. אשמח. אם אני יכולה. כן. אם כבר לקבל צווי מעצר על משהו, אז על זה שהגנת על ארץ ישראל ומדינת ישראל. יפה. כלומר, יש בזה משהו, יפה. אם כבר אתה מבוקש, אם כבר רודפים ברור, אחריך, ברור. שזה יהיה על זה ברור, שאתה הגנת על שעת מבחן המדינה. שלו. זו שעת מבחן שלו. אגב, לי גורם מדיני אמר שזה לא ישנה את המדיניות שלו, ושהוא בכל מקרה ילך על רפיח, כן יהיה צו מעצר, לא יהיה צו מעצר. אגב, הם אומרים, אם יהיה צו מעצר, אז במילא הוא כבר שילם את הבחיר, אז הוא לא יכנס לרפיח. לא מבין את הרעיון, את הדבר. אגב, כן. כן, צריך פה, אבל הערה, אתה מראה את כל אלה שדיברו על הצווי מעצר, ושצריך להוציא? על הכיפת הברזל. לא, לא מראה, אני אגיד לך רק... הייתי בחג. כן, היה דיבור, היה דיבור. אני אגיד לך דבר אחד על זה. די חגגו, די אהבו, די סמכו. אם הם היו יכולים, היו גם מכניסים, הם כל היום רוצים להכניס אותו למעצר. אני מעדיף אנשים זדוניים מטיפשים. ומי ששמח הוא מטומטם. הסיבה הפשוטה שכמו עם הדילמה, זה לא דילמה של נתניהו, וזה לא צו מעצר נגד נתניהו. זה יגיע לכל אחד ואחד מכם. כל קצין ששירת שם מתל אביב. כל טייס. כל טייס, כל אחד עם דירה אופנתית ביפו. גם ב-8200 ובממם. לאף אחד לא יהיה אכפת שעמדתם עם דגל בקפלן, יוציאו נגדכם צווי מעצר. זה מאבק על מדינת ישראל. ומי שלא מבין את זה, הוא אפילו הזדוני, הוא פשוט... ואני חשבתי על שיר האטינג במהלך החג. נכון. הרעיון ב-60 דקות, זוכרים? את הכיפת ברזל המשפטי, את השכפ"ץ המשפטי. כן, כן. יש פה חשבון נפש גדול מאוד, המערכת המשפט. כן, אז... רק הערה אחת, קודם כל, יכול להיות שזה לא נכון, אוקיי? יכול להיות שיש פה שמועות שהפלסטינאים הפיצו, וזה לא בכך משהו ש... לא, לפחות דברים שנועם אמיר היום אמר במהדורה, לפחות זה מה ששמעתי ממנו, אבל צריך להסתכל על זה בראייה כוללת. תראו איך המשפט תופס אותנו ולא משנה מה נעשה. ישראל לא חתמה על אמנת רומא. היא לא חלק מה-ICC. אז איך זה נדבק אליך בכל זאת? לא, באמת, איך? תמיד יש פרשנות יצירתית. כי הדין הבינלאומי הוא לא דין והוא לא משפט והוא לא צדק. תגיד לי, יהודים באמת הכינו מצות עם דם של ילדים. אני מת עליך, פרופסור. אני מת עליך, פרופסור. הייתה לי הוראה כתובה של היטלר להקים את אושוויץ. תראה. אני אגיד, אין הוראה כתובה, מה זה שטויות? הם שונאים יהודים, זה מופנה נגד ישראל. די, אנחנו מלמדים שזה הכי רחוק. משה, בטוח שלא. אנחנו קוראים לך פרופסור, אבל למה שאתה למדת, לבין מה שקורה במציאות, אין קשר. מבחינתי אתה עדיין בהשלמות של תואר ראשון, באמת. אגב, אם אתה קורא לדבר... אפילו אהרון ברק, דרך אגב, אפילו אהרון ברק בדיונים בהאג, בבית משפט השני, גם הוא מרגיש שהוא מאבד שליטה. אתם עכשיו מנהלים איתך. אם אתה היית יושב בבית הדין בהאג, אני הייתי רגוע, אבל אתה יושב פה. רגע, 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 יותם, רגע, יותם ואיתם,
אמר, בעדינות איתו, הוא כמו תינוק של בית רבן, זה אתה נחשף לעולם, יצא כאילו מגן הילדים. אהרון ברק, כמו שאני מכיר אותו, הוא הצטרף רק לצו מעצר אחד. לא, כי הוא כתב החלטה. הוא כתב החלטה בעניין הג'נוסייד, אוקיי? הוא כתב, צריך להיזהר שבית הדין הזה לא יתחיל לנהל פה מלחמות. וואי, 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 איזה חריפות. הוא גילה את זה, וכדאי שיסתכל גם מה קרה בבג"ץ. אבל איפה גם הנשיאה חיות? אני רק אזכיר שהנשיאה חיות לקח לה בערך 26 שניות לכתוב נאום למה כל הרפורמה המשפטית גרועה, וזה הדבר הכי גרוע למדינת ישראל, וחושך על פני תהום, ונחרב הבית, והמבצר נפל. עד רגע זה, אף אחד מבית המשפט העליון לא טרח להגיד מילה על כל הפרסה הזאת בהאג. כולנו יודעים למה. ונשאלת שאלה... כולנו יודעים למה. ונשאלת... הם היו אמורים להגן עלינו ולהציל אותנו, זה מה שסיפרו לנו כל החיים. ונשאלת עוד שאלה, איך... יש... תראה, קבינט המלחמה מורכב, אם אני זוכר נכון, מכמה? מחמישה אנשים, נכון? כן. נתניהו, גלנט, דרמר, איזנקוט וגנץ. גנץ ואיזנקוט. או שגנץ ואיזנקוט, באמת, למרות שהם התפארו שהמהלכים הטובים זה הם, או שהם לא משפיעים בכלל, או שצריך לומר לבית הדין בהאג, חבר'ה, יש שם עוד שניים, תנו להם חלק, גם הם חלק מהג'נוסייד. דרך אגב, השמאל תוקף את היועמ"שית ואומר שהיא זאת שלא הייתה שומרת הסף, והייתה צריכה להיות הרבה יותר אגרסיבית כדי למנוע את זה, ולכן זה אשמת היועמ"שית ולא אשמת... טוב, חבר'ה, אגב, רפיח, על הדברים שלא קשורים למציאות, בואו נראה את יאיר לפיד, בבקשה, תודה. היית דוחה את הפעולה ברפיח כדי לקבל חזרה את כל החטופות והחטופים? כן. התשובה היא כן, בהחלט. זה חשוב יותר, זה משמעותי יותר. תראה, רפיח, נוצרה פה איזה מיסטיפיקציה של רפיח. רפיח, לחמאס יש בבסיס 5 חטיבות. החטיבה הכי חלשה שלהם זה רפיח. ב-4 פגענו קשה, חאן יונס יותר חשובה, עזה, העיר עזה יותר חשובה, התווך, זאת אומרת, מה שעושים אנחנו עושים במחנות המרכז יותר חשוב. טוב. זה הדברים של יאיר לפיד. אגב, גם היו לו כמה ציוצים. עוד אלה, יש לנו גם כמה ציוצים שלו בעניין הזה. כן, הוא צייץ היום בחג. הוא צייץ... תני לנו איזה ציוץ גם שיהיה לנו בשביל הצבע האדום בסדרות, הזקות בקריית שמונה, החטופים עדיין מתחת לאדמה בעזה. זה לא חייב להיות ככה, יכולה להיות לנו ממשלה אחרת. בלי קיצונים. שתשמור על הביטחון, תחזק את מעמד הביניים, תחזיר את השפיות. אם אני מבין את הרציונל, אז הירי על סדרות הוא בגלל שיש קיצונים בממשלה. כן? זה הרציונל, יכולה להיות ממשלה אחרת בלי קיצוניים, ואז לא יהיה ירי על שדרות ועל קריית שמונה. לא, אתם ראית מה הוא פרסם היום? הוא פרסם ציוץ של מה הייתי עושה אחרת, שזה שהוא פרסם את זה באמצע חג, זה גם מדהים, כלומר, חצי ים בחג לא נמצא, ומה אתה מפרסם דבר כזה? זה החצי ים הלא נכון. כן, כאילו, בהנחת המוצא בכלל לא קיימת המחשבה הזאת, שזה... המשיחיים והקיצוניים הם בחג. אבל יש פה דברים. להציג תוכנית מסודרת ליום שאחרי, זה אנחנו מכירים, להגיד לסעודים ולאמריקאים שאנחנו לא מבטלים את האפשרות להיפרד מהפלסטינים. זה די מדינה פלסטינית, לא? כלומר, זה די השישה באוקטובר, הסיפור הזה. ברור, אגב, לא דיברנו אגב עם הזה, פתאום הם כולם נהיו, כן, וביבי יכול לקבל עם הסעודים, והוא רק צריך להגיד מדינה פלסטינית בשקט, והיא מתחדשת, וכאילו, באים לעבוד עלינו, וכל האירוע, איך ביבי, אבל בגלל... הכל הפוך, עקום, לא רע, אירית, שנייה, יש לנו אורח באולפן, תרשו לי בבקשה להגיד שלום וערב טוב ומימון השמח לאליהו ליבמן, אבא של אליקים שחטוף בעזה, תודה שבאת לפטריוטים. תרבחו, תסעדו לכל עם ישראל ולכם. הזדמנות באמת לאחל לכל עם ישראל שבעזרת השם נזכה לחוג את חג האמונה וחג המדהים הזה שעם ישראל רוצה אותו בשמחה גדולה, ואנחנו בערב עם כאב גדול על נפילתם של שני הלוחמים, וליבנו עם כל הלוחמים הגיבורים שברגעים אלו לוחמים בכל הגזרות, בצפון, בעזה, ביהודה ושומרון ובכל מיני מקומות בעולם, ועושים עבודה מאוד מאוד חשובה שאנחנו נוכל בכל מדינת ישראל לחוג את חג המימונה, אז תודה רבה, והחלמה כמובן לכל הפצועים, ובעזרת השם נקווה שכל החטופים וכל הנעדרים יובאו בעזרת השם בקרוב איש איש למקומו. אמן. וואו, וואו, וואו. אני לא יודע מה זה עושה לי, לנו ולאנשים פה לשמוע אותך, זה כאילו איזה סוג של קרן אור, קרן אור שנכנסת לאולפן ושמה פרופורציה, כי אתה יודע, אנחנו...
מרגישים כזה, אתה יודע, אירוע מורכב, ואנחנו יודעים שבטח כבר ברשת ומחר בתקשורת וכולם, איך הם חגגו בערוץ 14 ואיך הם אומרים וכל זה, ואנחנו מתעקשים, מתעקשים גם בפורים, גם בפסח, גם במימונה, גם ביום העצמאות, גם בכל האירועים לחגוג ולציין ולהגיד שהם לא יגרמו לנו להפסיק לחגוג את החגים שלנו. ותודה רבה שאתה מחזק אותנו ובאת לאולפן ואתה אומר את הדברים האלה. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך לגבי העסקה הזאת. אתה בטח כבר מכיר את זה, אתה יודע, מ-400 פעמים קודמות. בכל זאת, כל הטבלה הזאת שקורית וכל האירועים והדרמות וזה, איך אתה רואה את זה? אנחנו עם הנצח, עם של אמונה, עם שכרגע יצאנו משבעה ימים של פסח. חג המימונה, כל עניינו זה אמונה באשם, אמונה בצדקת הדרך שלנו, אמונה במסורת שלנו, אמונה בערכים שלנו, אמונה בבורא עולם ואמונה בחג מתן תורה. אנחנו היום סופרים את העומר, שבעה ימים כבר ספרנו לקראת מתן תורה. קראנו את ים סוף, בדיוק אתמול בלילה. כל המצרים טבעו בים. יציאת מצרים זה רק היציאה מהרע אל הטוב, ועכשיו גם ראינו את כל המצרים מתים. זה תפילה בעזרת השם שכל אויבינו ימותו. כל מי שרוצה להרוג אותנו, כמו שקראנו גם בהפטרה, דוד המלך בספר שמואל מלמד אותנו, הרדפה אויביי ואשמידם, ולא אשוב עד כלותם. היום עם ישראל התחיל לקבל תמן. אמן זה אמונה בהשם שהוא נותן לנו את הלחם. אנחנו אחרי שבוע שהיינו כל אחד איש בביתו מנותק, כל אחד עם המנהגים שלו, חזרנו, המימונה זה בעצם חזרנו להיות שבט אחים גם יחד, ולאכול את הקמח שבו עם ישראל, בלי מס הכנסה ובלי שוטרים ובלי בתי משפט, שמרו מצות רק מתוך אמונה. יש בעם שלנו עם נצח, עם מלא שמחה ותקווה. אנחנו גם בפורום התקווה מדברים על תקווה שבעזרת השם אנחנו מאמינים שהחטופים בניצחון מוחץ יחזרו בעזרת השם כמה שיותר מהר, אבל גם יהיה ביטחון לכל מיליוני אזרחי מדינת ישראל. יש לנו אחריות על כל החטופים ואנחנו רוצים אותם מהר, אבל יש לנו אחריות על כל מיליוני אזרחי מדינת ישראל שימשיכו לחיות בביטחון בארץ ישראל יחד עם כל לוחמי צה"ל הכיפורים. אז מה אתה אומר על העסקה הזאת? בעיניי כל תפיסה שלא יכול להיות אחרי מה שקרה בשמחת תורה, שרצחו וחטפו ושרפו ואנסו, שאנחנו בכלל במסע ומתן עם הרוצחים והאויבים. אתה נגד כל המסע ומתן הזה בלכתחילה. בעיניי... אבל זה החזיר הרבה שבועים, הרבה חטופים. זה החזיר. זה החזיר, ואנחנו שמחים על כל חטוף שחוזר, ואני רוצה להגיד שליבי, ואני מבין גם את המשפחות שכרגע קשה להם להיות באמונה ובתקווה. אני יודע מה זה, אני יודע מה זה, מה אנחנו עוברים, אשתי והילדים, שהבן שלנו בנתק מאיתנו למעלה מ-200 יום, זה קשה, זה לא פשוט. אבל אנחנו יודעים שכל מה שיש לנו בעולם, מי שברא את העולם זה בורא עולם. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא הכניס אותנו לסיפור של שמחת תורה, והוא גם בעזרת השם יוציא אותנו, בני ישראל יוצאים ביד רמה, זה לא בעבר, זה גם בהווה וגם בעתיד, ובעזרת השם אין לי ספק שאם נהיה גאים ביהדותנו ונדע להתנהל במשבר הלא פשוט הזה, נוכל גם לנצח את אויבינו וגם שכל החטופים יחזרו, אבל גם שלא יהיו יותר חטופים, ועם ישראל יוכל ללכת בארצו בלא חשש ועם ביטחון גדול, ובעזרת השם זה יכול להיות רק עם גאווה יהודית ואמונה יהודית. ראיתי שבפורום הגבורה חלק מהמשפחות של המשפחות של הנופלים במלחמה הודיעו על שביתת רעב עד שלא נכנסים לרפיח. אתה מכיר את האירוע הזה? יש פה בעצם מאות לוחמי צה"ל גיבורים שעזבו את הכל להילחם על מנת להשיב את החטופים ולנצח את המערכה. לא נתפס למשפחות הנופלים, בשם הנופלים, לעצור ולא להיכנס לרפיח ולא לכתוש את האויבים שלנו ולא לנצח ולא לתת ביטחון. הסיפור של החטופים הוא הכי חשוב בעולם, אבל גם האזרחי מדינת ישראל הם הכי חשובים בעולם, והלוחמים של צה"ל הם הכי חשובים, והנופלים והפצועים הם לא נפלו לשווא שנעצור ונתנהל בתבוסתנות בגלל שהמצרים או האמריקאים או מישהו אחר בעולם ינהל אותנו. אנחנו צריכים להאמין בצדקת דרכנו היהודית, ואנחנו בעזרת השם ננצח ונשמיד את אויבינו. שורה תחתונה, אתה מתנגד למסע ומתן הזה, אתה מתנגד לעסקה, צריך להיכנס לרפיח וצריך להשמיד את חמאס. וככה נקבל את החטופים.
ככל שאנחנו נתנהל באופן שאנחנו רק במלחמה, לא יכול להיות אחרי מה שקרה בשמחת תורה, שאנחנו בכלל מנהלים מסע ומתן, נותנים לאמריקאים או למצרים או לקטרים. אנחנו צריכים את כל החטופים, הם ביקשו רשימה של חטופים, את כל החטופים האלו להוציא להורג. כל חטוף שהם מבקשים לשחרר, כל אסיר שהם מבקשים לשחרר, זה אסירים שצריכים להיות מוצאים להורג. כנראה הם אסירים שיכולים להרוג לנו עוד יהודים, ואנחנו צריכים כבר עכשיו להמשיך להרוג בהם, בשולחיהם, באיראנים ובקטרים, עוד לא סיימנו את המערכה מול איראן, ולהמשיך להשמיד את האויבים שלנו, ורק ככה נחזיר את החטופים. אליהו ליבמן, אבא של אליקים, שחטוף בעזה, תודה רבה שבאת לפטריוטים. תודה. אגב, מצטרף לדברים האלה, גם אירוע של מימונה, של חלק מהמשפחות של הורים שכולים. אנחנו רוצים להגיד שלום לאורית ברוך, אמא של סמל ראשון במילואים, עדי עודיה ברוך, השם יקום דמה, שנפלה במלחמה. שלום לכם, תודה שאתם מצטרפים אלינו לפטריוטים, ואיך אומרים, תרבחו ותסעדו, כן? אמרתי נכון, הכל בסדר? שבוע טוב, okay. תרבחו ותסעדו. אמרת נכון, מועדים לשמחה, מועדים לתקווה. כן. תודה לכם. אז ספרו לנו על התחושה שלכם במימונה הזאת. תחושה היא תחושה לא פשוטה מצד אחד, אך הכל הוגיה והוגיה שהכנתי במהלך עול המועד, מצד אחד הייתה מלווה בדמעות ובגעגוע מאוד מאוד גדול, ומצד שני בזכות לקיים את הצוואה שעדי השאירה אחריה וביקשה את האחדות הזאת וביקשה שנמשיך את החיים, שנחגוג ונשמח, וזה מהות החג הזה, כמו שמקודם ציינתם, חג של אחדות בעם ישראל, חג שהבית פתוח לכל אחד בלי הבדלים, ואנחנו שמחים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוחות להמשיך לזכותה ולכבודה ולזכרה של הבת הגיבורה שלנו. צריך להגיד שעדי נפלה מפגיעת פצמר, היא נהרגה מהרסיסים שפגעו בה, ואני מניח כמה אנשים שם, צפרו לנו קצת על האווירה אצלכם. גם בחוץ הרבה מאוד מעגלים של אנשים, גם בדשא בחוץ ונכנסים, ככה כל שנה עד השעות הקטנות של הלילה. המופלטות פה בקילו שלישי כבר על הגז, או קילו רביעי, כבר הפסקתי לספור. ושמחים שאנשים באו לכבד אותנו, לכבד את עדי, להמשיך את המסורת החשובה הזאת כל כך. כמו שאמרתי, אחדות, זה מה שאנחנו רוצים לצאת מפה הערב, עם המסר הזה של האחדות והתקווה והאופטימיות, ושנהיה ראויים להם. יש אולי אנשים שיגידו מה, איך אפשר להיות שמחים בשנה כזאת, באירועים כאלה, מה דעתכם? אנחנו אומרים, אדרבה ואדרבה, עם הקושי, זה קשה, אני לא אומר שזה לא קשה, זה קשה מאוד, אבל אנחנו רוצים להמשיך את החיים, אנחנו לא ניתן, אנחנו אמרנו את זה מהיום הראשון, שכבר בהלוויה, אמרנו שאנחנו לא ניתן לאף אחד לנצח אותנו. אנחנו משפחה חזקה, אנחנו יישוב חזק, אנחנו עם חזק, אנחנו רוצים שהמנהיגים שלנו יהיו חזקים, כי אף אחד לא יכול לנצח אותנו. ועוד יותר, ברגע שאנחנו נהיה מאוחדים, ברגע שהעם הזה יהיה מאוחד כעם אחד, אגרוף אחד חזק, שום דבר לא יוכל על העם הזה. וזה מה שבא לידי ביטוי במימונה הזאת. עדי הלכה לסדרות בלי מחשבה, לא ימין, לא שמאל, דתיים, חילונים, לא שום דבר. עם ישראל, זה מה שהיא ראתה לנגד עיניה, זה מה שאנחנו רואים לנגד עינינו, את עם ישראל כולו, בכללותו, עם אחד חזק. וזה מה שאנחנו עושים במימונה הזאת. כן, אני רואה גם שבמהלך השיבה אתם גיליתם את המכתב שעדי השאירה, אני אקרא אותו, כי הוא מאוד מאוד מרגש. אם אי פעם אמות לפני שיגיע זמני, אני רוצה שתחגגו את החיים ולא תתאבלו על מותי. שתקומו כל בוקר עם חיוך וגעגוע בלב, ולא תיתנו לאף שנייה מחייכם להתבזבז. תראו עולם בשבילי, תאריכו כל רגע קטן, ומדי פעם תחייכו לעננים, אני אהיה שם. מצטערת על הצער שגרמתי, שתדעו שאני במקום טוב, מתגעגעת ואוהבת מאוד, ואנחנו מעריכים אתכם וגאים בכם על השמחה שלכם ועל זה שאתם מחזקים אחרים. ותודה רבה שדיברתם איתנו, שיהיה לכם מימונה שמחה. תודה לכם.
תודה רבה לכם. תודה, בשורות טובות לכל עם ישראל. תודה לכם. אמן, תודה. תנו לנו איזה כמה צלילים, בבקשה. צלילי מרקש. سيدي حبيبي جيني ديالي سيدي حبيبي سيدي ديالي غزالي فين نصيبو ويلي ويلي حبيبي ديالي فين هو ايوا اجيني واجيني اجيني بالهم ويلي ويلي حبيبي ديالي فين هو اجيني واجيني واجيني بالهم ويلي ويلي يلا ني شويه لاتيموني سيدي حبيبي جيني ديالي والميمونا وهوا جا اغزالي فين نصيبو ويلي ويلي حبيبي ديالي فين هو شيباني دور بيها دور بيها تخدم عليك وعليها اي دور بيها يا شيباني دور بيها دور بيها تخدم عليك وعليها اي دور بيا يا شيباني دور بيا دور بيا تخدم عليك وعليا תודה רבה, חזק וברוך. גבירותיי ורבותיי, איחלתי לבן גביר החלמה מהירה. איחלת לבן גביר החלמה מהירה. תני לי בן גביר. דברים מדי. אני אסיים יומיים של אשפוז בבית החולים הדסה. רוצה להגיד תודה ענקית לבורא עולם על הנס הגדול שהיה לנו. תודה לפרופסור אבי ריבקינד על הטיפול המסור, בכלל לכל צוות טיפול נמרץ כירורגית, על הטיפול המסור שלהם, להנהלת בית החולים, בית החולים אסף הרופא, כמובן לעשרות אלפים מעם ישראל שהתפללו, למאות אלפים שציפו וקיוו. הרופאים ביקשו שהנוח, יש הרבה הרבה עבודה. אני כבר ביום שלישי חוזר ואני אשתדל לאזן בין הדרישות של הרופאים בין הצורך של עם ישראל. תודה לכולם. אוקיי, טוב, בן גביר עשה תאונה, איחלתי לו? כן. נפצע קל, נכון? מה זה הוגדר? קל. היו שם עוד כמה אנשים שנפצעו קל. והוא נסע, לפי מה שאני מבין, באדום, לא? מה האירוע? נסע באדום, והתחילו שם כל מיני, כל הבסמול, החלו לו דברים נוראים, ואל תשאלו איזה זוועה, באמת, גועל נפש, אריה עמית הגדיל לעשות. היה ניצב במשטרה, אלוהים יא חביבי, למה לעשות חצי עבודה? אגב, הוא התנצל אחרי זה על הציוץ הזה. הוא מתנצל סדרתי, ארי עמית, לא הייתי קודם את ההתנצלות, הוא כל פעם... הוא כמו ישי גרין, בסדר? שהבאת על התוכנית, אינון. מה עם ישי גרין, היום הוא בימין או בשמאל? תלוי, לא יודע, תבדוק. תראי לי מה בן גביר הגיב על כל הטבלות האלה, לצערי אני האישיות המאוימת ביותר כיום במדינת ישראל, בהתאם לכך וכנהוג לגבי אישים בכירים מאוימים אחרים, נסיעתי יחד עם רכבי האבטחה, אינה במתכונת מבצעית. למרבה הבושה אני רואה אנשים שבאופן פומבי מייחלים למותי, כולל אדם אחד שהיה בעבר ניצב במשטרה. מדובר בתופעה מתואבת של אנשים מתואבים שמלבים שנאת אחים, שאוהבים אויבים יותר מאשר אחים, והם הסכנה הגדולה ביותר למדינת ישראל. בושה גדולה שאדם כזה יחזיק פעם בתפקיד בכיר במשטרת ישראל, חובה עלינו להוקיע. קיצור, אוקיי, הבנו. עכשיו, תראו, למה הוא צריך לעבור באדום? למה הוא צריך לעבור באדום? אני שמעתי... סליחה, בן גביר, סליחה, אתה יודע, אנחנו, אתה יודע, את גישתנו הבסיסית, שאתה עושה דברים טובים, פרגנים לך וכל האירוע הזה, אבל... אם אין איזה נוח... קצת תחושה, קצת תחושה, שכל הצ'קלקות, ויש שרים שמתלהבים מהזה, לא, רמזור אדום זה רמזור אדום, אף אחד לא צריך לסבול, זה יכול להיגמר גם במוות של אנשים, הדבר הזה. לא צריך לנסוע באדום. זו דעתי, תגידו... בהנחה שאין...
בהנחה שאין את זה... יש מישהו שבוחא כפיים, יש בקהל מישהו שבוחא כפיים. אתה צודק במאה אחוז, רק אני אומר, בהנחה שאין איזה נועל, ושאני לא מכיר, ואני לא יודע, שקמתי איזה שמועה כזאת, יכול להיות שזה שטות, יכול להיות שזה פייק ניוז. איתמר טען. איתמר טען. לא יודע, זה משהו שהוא כתוב, הוא צריך להיות ברור. איתמר טען שהוא מאוים, אז הוא נוסע באדום. אין דבר כזה, זה לא החלטה שלך. זה לא החלטה שלך. אם אתה מוקף ביחידה להבטחת 90, והם מחליטים שאתה יכול לעמוד באדום, תעמוד באדום. אם לא מבין את האירוע הזה, לא מבין למה זה קרה... אתה כל כך מאוים, אתה לא חייב להגיע לזירת פיגוע חמה. כאילו, בוא, אם אתה כבר באירוע... אז הוא יכול להגיע. איומים לא צריכים למנוע ממנו להסתובב בחוץ. ברור שהם לא צריכים למנוע ממנו להסתובב בחוץ, והם גם לא צריכים לתת לו שיעבור באדום. בסדר, וזה גם לא פעם ראשונה שהרכב שלו עושה את זה, אני לא יודע אם זה הוא, הנהג שלו, מי לא יהיה. גם לנהג שלו יש מלא עבירות תנועה. בלי חגורה, זה לא צחוק הדברים האלה, וזה מסכן חיי אדם. אם אין לך איזושהי אכפתיות לכל החיים, מי שאתה נוסע איתו באדום, לפחות האדם האומלל הזה שנכנסת בו, שגם הוא נפצע דרך אגב, באורך קל, הוא לא צריך לשלם את המחיר הזה. זה לא התנהלות, אני מסכים עם דינון, מה זה מסכים? התחושה היא שבאירוע הזה, באירוע מסביב, לא המהות, כן? במסביב, אני לא יודע אם זה לא, לצוות שלו אין לי מושג, הצ'קלק עלתה למישהו פה לראש, שר לביטחון פנים, פתאום מוקף מבטחים, פתאום לוזים, פתאום עניינים. תרגיע, זה חיי אדם, ומי שהיה מעורב בתאונה הזאת, אם זה לא לפי הנוהל, חייב להיענש עד הסוף, כמו כל אזרח, אני מתכוון, שעובר באדום, אני חושב ש... לא, מה זאת אומרת מי שהיה מעורב? הנהג לא עושה משהו מי שהיה בוס שם... לכן אני אמרתי על הנהג, אני אמרתי. אם מי שעשה את האירוע הזה, אם הוא לא היה תקין, לא יכול להיות מצב שבגלל שהוא נהג של שר, הוא לא ישפט כמוני וכמוך אם הם נושאים דבר. לא, אבל מי שמנהל שם את האירוע, בסוף יש שם שר, שאם הוא אומר לו, תעבור ברמה... אני מדבר ברמה הפלילית. לא, שר לא יכול לצוות על הנהג שלו לעבור על החוק. בדיוק. זה ברור, אבל פלילית מה אתה עושה? טוב, תראי לי את לזימי, בואי נראה. לא תהיה לזות שפתיים, בואי נראה את לזימי. אם יש נוהל כזה, אז יש נוהל כזה. שלחתי אתמול בערב מכתב דחוף ליועמ"שית על מנת שתפתח בבדיקה מקיפה על התנהלותו של השר בן גביר בכבישים והסכנה שהוא מהווה לשלום הציבור. התאונה הבאה מעורב בן גביר בשישי האחרון היא עוד מקרה בו אנו עדים להתנהלות המופקרת של מי שאמון באופן אירוני על מערכת אכיפת החוק. שר לביטחון לאומי שמצפצף במודע ובאופן שיטתי על החוק ומעמיד בסכנה את עצמו, את עובדיו ואת הציבור. יש איזה משהו, נכון, אתם מכירים, שמעתם על המושג אומנות אימפרסיוניסטית? כן. אז יש גם חוק אימפרסיוניסטי. ובגלל זה, כשאני שומעת דברים כזה של נעמה לזימי, שניצלה את חסינותה הפרלמנטרית כדי לזרוק עוד קרשים למדורה בנתיבי איילון, ואנשים שמבחינתם, כמו בית הדין הבינלאומי... בכלל היא קצת נערת גבעות. לא, זה לא רק היא, תשמע. נערת מישור. היו אירועים בשבוע שעבר... נערת מישור. בשבוע שעבר... חסמו, שוב, הציתו כתובות אש באחת היציאות מאיילון שיקרה לליבי, כי זאת היציאה שבה אני יוצאת מאיילון אליי הביתה. הפעם זה היה משהו חלס. יש פה רושם, אגב, בן גביר, שהוא כמובן נוסר לביטחון פנים, ברור שהוא צריך להקפיד הקפדה יתרה על החוק, אין ספק בקשר לזה. אבל אנשים שאומרים איך זה יכול להיות והייתכן, אלה אנשים שמבחינתם החוק הוא אפילו לא סוג של המלצה במשך לפחות שנה וגם עכשיו, חסימות כבישים. הייתה את חסימת כביש מספר אחת עם חביות האש, שאחרי זה במהלך הפינוי של המפגעים האלה מהכביש, נהרגו שני אנשים. וזה מסוג הדברים שעושים, אתם יודעים מה? לא אימפרסיוניסטי, חוק דיפרנציאלי. יש אוכלוסיות שהחוק חל עליהן, ויש אוכלוסיות שמבחינתם ניצב עמי אשד הוא הגיבור שמאפשר להם לחסום במשך כמה זמן? חצי שנה? מדי שבוע בשבוע, וגם לפעמים במהלך ימי התנגדות, נתיבי תחבורה ציבוריים. אז יש, בוא נגיד ככה, אני מוכנה לשמוע הטפת מוסר מאיתמר פליישמן. ממך במידה, מזימי וזה, מנעמה לזימי, לא. אני לא מסכים, קודם כל נעמה לזימי צודקת בכל מה שהיא אומרת, שר לביטחון... אבל לא במה שהיא עושה. שנייה, שר לביטחון לאומי הוא דמות שכולם מסתכלים עליו, 70 עבירות תנועה, זה לא בדיוק דוגמה לעם ישראל. ואני חושב שיש הבדל בין המקרה של חסימות כבישים, שגם לזה אני מתנגד, לבין שר שמחליט לנסוע באור אדום בניגוד למישהו סיבה. שום סיבה רלוונטית, זה לא אותו דבר. הרבה פעמים הפגנות מתחממות, וצריך להביא את זה בחשבון. זה קרה גם בהפגנות של האתיופים, זה קרה גם בתקופת ההתנתקות, וזה גם קורה בתקופת המחאה. אני מוכן שהתנהגו עם נעמה לזימי, כמו שהתנהגו עם מי שעשה את זה בהתנתקות.
חותם? אני גם מסכים. מצוין. אז עוד הערב שוטרים לבית שלה, מעצרים עד תום ההליכים וכל הדברים. קודם כל לא הייתי מזלזל באירוע שבו נהרגו שני אנשים בגלל הפגנה שהיא הפקרות מוחלטת של היועמ"שית. זה לא הייתה אותה. איך זה עבר בשקט? לא, לא. שני אנשים נהרגו. איך זה עבר בשקט? שני אנשים נהרגו. דבר שני, אני מקבל פה לא מסביבתו של בן גביר, אני צריך לומר, שיש נוהל שמי שאחראי בכלל לנסיעה בתוך האוטו בזמן שאישיות כזאת מובטחת, זה איש הבק שבתוך הרכב. גם אני מקבל. והוא זה שאומר, אנחנו מקבלים מאותו בן אדם, זה לא סביבתו של בן גביר. לא נראה לי. כן? בוא'נה, איזה מקומות יש לך? הוא מחליט אם נוסעים או לא נוסעים. נכון. אז נראה לי שאפשר פשוט שיציפו מי אמר לי סוף. לא, לא רק זה, גם אני מקבל שגם ראש ממשלה עובר באדום, ויכול להיות שכן יש אירוע שאישיות כל כך מאוימת, כמו בן גביר, צריכה לנסוע באדום. בגלל זה אני אומר, צריך לבדוק את זה לפני שקופצים למסקנות. ואתם קופצים, מי תמר ישר קופץ? אם המהלך הוא... אתה כל הזמן אמרת לי, זה לא ענק, אמרתי לך, אני לא יודע מי זה, תבדקו מי זה, בטח ותענישו אותו, וזהו. אתה רואה למה אני מוכנה לקבל מי תמר כאלה ממך במידה? גם לכם יש כל השינה, נהלים ששפה. איתמר, הביקורת שלנו ילולד, ילולד, אנחנו רוצים לבדוק את הפרטים, לבדוק את הנתונים. הביקורת היא בצהוב מהבהב כרגע. אוקיי, אכן, אני לא בצהוב מהבהב, כי הוא עבריין תנועה סדרתי, גם בלי האירוע הזה והחגורות והעניינים האלה. תשתלט על עצמך, בסדר? אל תהיה מופרע בכביש, זה דבר לא רע. אבל הזימי, אני מצטער, ולכן אני אמרתי שחשוב מאוד שהדבר פה ייבדק עד הסוף, ושאם צריך לעשות... אגב, לזימי... רגע, אני רק אגיד על הזימי. אתה מקולט שאולי חוסם בכבישים? אם אני עכשיו ירד וידליק מדורה באיילון, לא מדבר איתך עכשיו ימין שמאל, כאזרח, מה עשו לי? יגמרו לי את הצורה. לא יכול להיות שיש לך חסינות על דבר כזה, ואני אזכיר את גלעד קריב גם, שהוא הדליף דברים מוועדת חוץ וביטחון. תגיד, איפה המשטרה? איפה היועמ"שית? היועמ"שית כרגע עסוקה. בדיוק. אגב, לדעתי הוא גם הלך לבקר את הפצוע, נכון? מהתאונה. לכן אמרתי. אגב, לזימי גם צייצה על המדורות האלה, זה היה לציוץ משעשע, יוסף חי פרץ דהן, קצין משטרה במסובים, כן? זרק לעברי בתחנה כרגע, לכי תשרפי צמיגים באיילון. ככה סתם, משום מקום. ככה סתם, משום מקום. הופה, משום מקום. אולי בגלל שהדלקת מדורה קומזית, עשית באיילון, הגברת לזימי. אבל לא עם צמיגים. לא עם צמיגים, זה היה קרשים. היא לא הבינה. אז היה משום מקום. לא היה שם צמיג. לא היה צמיג. אגב, זה לא... לא נעים לי להגיד את זה. מישהו מזהה. אתה חשבתי על זה שזה לא אקולוגי להדליק מדורות, לא? ברור. כלומר, יש אין איזה בעיה. זה מה שמעים. כלומר, זה לא מתנגש אידיאולוגי. אם זה לכבוד רבי שמעון הזה. אני מתערב איתך שאת ל"ג בעומר הם לא יחגגו. זה לא הזמן לחגוג את ל"ג בעומר. אבל יעשו באותו זמן ל"ג בעומר. אבל יעשו מדורות באיילון. מדורה באיילון. כן, אגב, אני אגיד לך משהו, פרופסור יקר. כן? תשים לב ששני אנשים נהרגו פה בתאונת דרכים, כן? אחרי הפגנה של השמאל בכביש מספר אחת. האירוע נעלם. הוא לא קיים, כן, הוא אני. לא יהיה בוויקיפדיה. את האנשים האלה אין לנו מושג איך קוראים להם. זה לא, לא היו אצל המשפחות שלהם, לא דיברו איתם ושאלו אותם מה דעתם על ההפגנה, והכל, האירוע הושתק ונעלם. אין ספק שיש לא, אכיפה סלקטיבית. אני חושב שכולנו יכולים, זה עדיין לא פותר לא את בן גביר מההתנהגות שלו. אני מדבר על תודעה סלקטיבית. נכון. תודעה סלקטיבית, כי אם זה היה הפגנה של הימין, בהתנתקות או משהו כזה, שבגלל הפגנה או חסימת כביש היה נהרג שוטר ופועל, כן? אתה עד היום היית שומע, 20 שנה, עד היום היית שומע את האירוע, יודע איך קוראים לשוטר, יודע איך קוראים לפועל, יודע בדיוק את האירוע, מה היה. למה אתה אומר אם? הרי האירוע של סמוטריץ', שלכאורה הוא כאילו נחקר עליו... הוא טרוריסט. זה, הוא טרוריסט עם החליפה החומה של השב"כ. בדיוק. היה על זה שמצאו שמן שרוף, שאולי תכננו לשפוך על כביש. בדיוק, כמו שבן גביר הוא טרוריסט, וכולם יודעים שבן גביר הוא טרוריסט. למה הוא טרוריסט? כי הוא חילק סטיקרים שכתוב עליהם לגרש את האויב הערבי. לכן, מאז ועד העולם, אנחנו יודעים שסמוטריץ' הוא טרוריסט, שעשה בדיוק אותו דבר כמו שהם עשו עם החוויות שהדליקו במספר אחת. אבל בן גביר היה בכאן החי, הוא היה בכך. הוא רצה להדליק מכונית בכביש מספר אחת. זה ארגון טרור. ובן גביר חילק סטיקרים לגרש את האויב הערבי. סליחה, לא הבנתי מה הבעיה, אבל זו כבר דעתי. טוב, הבנתי. התלהמתי מספיק לדעתי בשביל ה... 5 דקות האחרונות. אני רוצה להגיד שלום וערב טוב ומימונה שמחה לאורח חשוב שיש לנו, הרב יגאל כהן. שלום. שלום, שלום וברכה.
לא כל יום מגיע רב כזה חשוב לתוכנית טלוויזיה, ואנחנו מודים לך שבאת לאולפן. הרבה. למה היה חשוב לך לבוא לאולפן? מה חשוב לך להגיד לעם ישראל? קודם כל, כי שמעתי הרבה דברים טובים על התוכנית, שאתם משמיעים בקול גדול דברים שהם חשובים שעם ישראל ישמע. להכניס קצת את הקטע של אמונה, להגביע את הכל. כן. קהל רוצה לשמוע אותך. כן, להכניס קצת את הקטע של אמונה, של שמחה. מימונה זה גם מלשון אמונה. עברנו את הפסח ואנחנו רוצים ככה קצת תקווה, קצת אור. ואם יש לי הזדמנות ולו במעט קצת, מה שנקרא, לדבר קצת לעם ישראל, אני תמיד שמח על המצווה הזאת. אוקיי, אז מה, אז זה מה שאני שואל אותך, מה אתה רוצה להגיד לעם ישראל? תראה, היה פה הרב, היה פה אליהו ליבמן, שאגב, נתן דבר תורה מעניין, דברי תורה מעניינים, ודיברנו עם מורים של חיילת שנהרגה במלחמה, והם מאוד חיזקו אותנו ואמרו לנו שלמרות שציינו היום שני שמות של שני חיילים שנפלו, ולמרות שיש לנו 133 חטופים ברצועת עזה, ולמרות ה-1,500 נופלים ונרצחים שהיו במלחמה הזאת, אנחנו חשוב לקיים את מסורת אבותינו ולקיים את החגים ככתבם וכלשונם ולא להוריד ראש. בוודאי, עם ישראל הוא עם שהוא בחר בחיים, אנחנו בוחרים בחיים. אנחנו, יש לנו את הזמן שאנחנו בהם כואבים את הכאב של מה שאנחנו חווים, אבל אנחנו תמיד מסתכלים קדימה, כמו ביציאת מצרים, כך במעמד, בקריאת ים סוף ובמעמד הר סיני. אנחנו תמיד מסתכלים על הישועה הבאה, על מאמינים באמונה שלמה שהאור קרוב והגאולה קרובה, ועם ישראל בעזרת השם יצא מהמקום הנמוך שהוא נמצא למקום הרבה יותר גבוה. המחשבה יוצרת מציאות. אמונה פירושה, זה לא רק להאמין שהכל בידי בורא עולם, אלא להאמין שבעזרת השם גם הישועה נמצאת בפתח. וזה ההבדל בין יהודי מאמין ליהודי שקשה לו באמונה, כי אם אני יודע שמחר מחכה לי אור גדול, ובאמת מחכה, וכך אני מאמין באמונה שלמה, שאור גדול, עם ישראל צריך באמת באמת לדעת, כי לא יתוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. אני באמת לא מבין גדול במה שמבינים פה כל האנשים המלומדים, אבל אני יהודי תמים שבאמת מאמין שהקדוש ברוך הוא מושיט לי יד והוא אוהב אותי אהבת אמת. תגיד, אתה חושב שאנחנו בימות המשיח? אנחנו בתחילת הגאולה, אין ספק. כל הסימנים שחז"ל נתנו לנו זה באיזה מראים על גאולה שלמה. באיזה שלב בתהליך אני לא יכול להגיד, אני לא יודע. אבל קורים פה דברים מאוד מאוד דרמטיים. מאוד מיוחדים. שלכאורה זה נותן איזו תחושה של אחרית הימים כזאת. בהחלט. הסימנים שנתנו לנו חז"ל במשנה בסוטה... מה למשל? היוקר יאמיר, מלכות תהפך ל... לא נעים להגיד, לקצת נגד התורה ונגד המצוות. יש הרבה סימנים שבת קמה באימה, קלה בחמותה. מחיר של היין יהיה יקר. היוקר יאמין, הגפן תיתן פריה. זה אחד הסימנים? כן, זה אחד הסימנים. חושב, כן. שגם הגפן תיתן פריה. הצפון ינטש, לא, יש איזה אירוע שגם הצפון ינטש. כן, הגליל יחרב, יש איזה חורבן בגליל. יש הרבה נבואות שנתנבאו החכמים. אנחנו לא יודעים באיזה שלב אנחנו נמצאים, אבל אני יודע בוודאות, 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 שעם ישראל הוא באמת בכיוון הנכון. יש התחזקות נפלאה, גם בזכות המקום הזה, ערוץ 14, שברוך השם מפיץ את אור היהדות. ואתה וכל החברים פה באמת שליחים נאמנים לעמוד בגאון על כבודם של עם ישראל, על האמונה. אנחנו לא צריכים להתבייש במי שאנחנו. יש לנו זכות נצחית בארץ הזאת, זכות אלוקית בארץ הזאת. ואתם אומרים את זה בגאון, בצורה הכי יפה שבעולם. אתם בעצם, אנחנו נמצאים פה בגלל ציווי אלוקי. אנחנו נמצאים פה בגלל שבורא עולם נתן את, כי לך יתן את הארץ הזאת. כן, למרות אבל שהציונות, סליחה שאני נכנס איתך טיפה לתיאולוגיה וכל מיני דברים כאלה, הציונות בדחיפה האחרונה שלה, המשמעותית של הקמת המדינה, הייתה חילונית. איך אתה מבין את זה בתוך כל האירוע של המסע של עם ישראל והחיבור לקדוש ברוך הוא? אבל ידע לאן יביאו את כולם, ידע לאן כולם יגיעו. בסופו של דבר, אין מושג של ציונות בלי דת. כי ציון בלי דת זה משהו שלא מסתדר. מה קשור ציון? תפתח באוגנדה. אלא באת לציון בגלל משהו שקשור לתורה. אי אפשר להפריד ביניהם. אז נכון שלא הכל מקיימים, שלא את כל התורה הם יכלו לקיים או שרצו לקיים, אבל ודאי שציון, הבסיס שלה היא ביהדות, בתורה הקדושה. ברור. ואני חושב ש... אם יש לנו הבטחה אלוקית, התפקיד שלי זה גם להרגיע. ואני אומר, אנחנו נמצאים בהרבה הרבה הרבה בלבולים. בסופו של דבר, בסופו של דבר, עם ישראל ינצח. אין לי צל של ספק, ניצחנו את כל המלחמות שהיו אי פעם בהיסטוריה. אבל איך קרה לנו כזה אסון? איפה היה הקדוש ברוך הוא? איפה היה הקדוש ברוך הוא? זו שאלה מאוד טובה. איפה היה הקדוש ברוך הוא כשקמה המדינה? זה לא פייר לשאול את הקדוש ברוך הוא, כשהוא מביא משהו לא טוב, איפה היית, וכשהוא נותן משהו טוב, אנחנו לא שואלים איפה הוא היה.
אם אני שואל איפה היה הקדוש ברוך הוא בשביעי לאוקטובר, אני צריך לשאול איפה היה בקום המדינה, בניצחונות בששת הימים ובמלחמות אחרות. לפעמים הקדוש ברוך הוא איתנו ומראה לנו את זה בטוב, לפעמים הוא איתנו ומראה לנו את זה בפחות טוב. ודאי שהקדוש ברוך הוא היה שם, זה משהו, קריאת השכמה בשבילנו, שנתקרב אליו יותר, שנתאחד יותר. אני לא יודע חשבונות של בורא עולם. אני לא יודע אם יש מישהו בעולם שיכול להגיד, להצביע ולהגיד, זה קרה בגלל זה, אבל אני יודע בוודאי שגם כשהקדוש ברוך הוא מכה, והוא היכה אותנו במשך ה-3,300 שנה שנהפכנו לעם, הוא היכה אותנו ובסופו של דבר קמנו וניצחנו, וזה מה שיקרה גם עכשיו. כי אנחנו עם שלא יעזוב את בורא עולם. אני מסתובב ברחבי הארץ והעולם. בכל העולם כולו יש התחזקות אדירה, התקרבות נדירה ואדירה, ואתה יודע מה יוכיח? הרייטינג שלכם. הרייטינג שלכם זה הרייטינג של אנשים האמונים שמאמינים, שבבסיס שלהם מאמינים שיש בורא לעולם. ואם אתה יודע שיש בורא לעולם שמנהיג את העולם, אתה פשוט יודע שאתה בידיים טובות. בעצם אפשר להגיד שהרייטינג שלנו הוא אחד ממבשרי הגאולה. אני לא... זה נאמר, ככל שיענו, כן, דרך לפרוץ. אני מסתכל על זה ככה. אם היית בא לפני 5 שנים ואומר שיום אחד יבוא, לא יודע, 5 שנים קצת יותר, שתהיה תוכנית שתאתגר את כל התוכניות האחרות בצורה כזאת, והעם זו... בואו נגיד דברי תורה בטלוויזיה. נגיד דברי תורה בטלוויזיה. שם ישמור ויציל. והעם נוער אחריכם. העם אוהב את זה. העם צמא לשמוע את הדבר הזה. הרב יגאל כהן, כבוד גדול שבאת לפתח. תודה רבה. תודה רבה שבאת וחיזקת אותנו. תודה רבה. תנו לנו כמה צלילים, בבקשה. ערוף האש קונה קודם כל, דפקתי מופלטה של החיים, משהו מטורף, אירוע שראוי לציון. אירוע נוסף שראוי לציון... אירוע נוסף שראוי לציון, תסתכלו בבקשה על הדרמה שהתחוללה בבית הלבן, בבקשה, תודה. The Aldo Beckman Award for Overall Excellence in White House Coverage, named for a former association president, the late Chicago Tribune correspondent Aldo Beckman, goes to Barak Ravid of Axios. רביד קיבל פרס של כתבי הבית הלבן, דרמה גדולה, כולם פרגנו לו בברנג'ה, אני קצת פחות, ואני חושב שהוא כלי של הבית הלבן, כלי להעברת מסרים של הבית הלבן, שופר, שלא לומר דובר של הבית הלבן. אני אשמח אם מישהו יראה לי פעם אחת שהוא ביקר את הבית הלבן או את ביידן והעביר עליו ביקורת. בניגוד לכמובן אין סוף מקרים שהוא ביקר, שהוא מוציא אינפורמציות מהבית הלבן ותוקף את נתניהו וממשלת ישראל. אבל איך אומרים? שיהיה ברכות, מזל טוב. אודליה, תראי לי את התמונה ש... הנה, בבקשה, ברכות לברק רביד שקיבל את הפרס. כן, מישהו רוצה... אירית, בבקשה. אני? כן. תראה, בוא נגיד ככה, זה שהמקור נותן פרס לזה שמסקר אותו, אז
למה זה... לא, זה לא צריך להרגיז אותך כל כך. זה לא מרגיז אותי, זה מצחיק אותי. כן, זה... אני חושבת שאין... בוא נגיד ככה, אני מקווה שעיתונאים יודעים שזה מה שזה, שזה הבית הלבן מצ'פר עיתונאי שעושה לו שירות טוב. אני לא בטוחה שקוראים לזה עיתונות, אבל קוראים לזה שירות טוב. בדרך כלל מושאי סיקור שמסקרים אותם כמו שעיתונאים צריכים לסקר, הם לא נותנים על זה פרס. אבל בסדר. הם מסבירים, זה מצחיק, שהם כאילו מי שבחר זה כתבי הבית הלבן. עכשיו אני מדמיין, נניח, שנניח הכתבים המדיניים פה היו בוחרים את הכתב המדיני שהם הכי אוהבים, ואז הוא היה דופק בוסות וחיבוקים עם נתניהו. האם לדעתך התירוץ הזה היה עובד? זה אירוע מביך. ואירוע, שוב, לא פרס, הפרס שיקבל פרסים, הכל בסדר, אבל הפער הזה בין הפוליטיקאי הישראלי הבזוי, הסנו, האיכס, האפוי, הגועל נפש, השטן, למה, היי, אני אתחבק עם הנשיא האמריקאי, איזה מגניב אני, הוא פער אבל ש... יותם, אבל מה ההבדל? הרבה מאוד כתבים והרבה מאוד פרשנים הם סוג של דוברים, הם צריכים את המקורות, הם מפרגנים להם. זה לא זה, זה פרס. שגלי ברזלת, ש... רגע, העיקר שאנחנו מודיעים, העיקר שאנחנו מודעים שזה אותו אירוע. אוקיי? שהרבה פעמים יש כתבים פה שהם דוברים, והרבה פעמים ברק רביד הוא דובר. לגמרי. איתמר, חצי דקה יש לך. נו, לא, חברים, תפרגנו, הבן אדם, מה זאת אומרת? הבן אדם, גם אם זה מה שהוא עושה, וזה בכלל לא רלוונטי, הוא הצליח להגיע לעמדה שבה נשיא ארצות הברית, נותן לו פרס, זה הישג לכל בן אדם, לא משנה אם הוא עיתונאי... היינו, באמת. או לא, לא בקטע, אני מפרגן לו, שיהיה לו בכיף. הגענו. שאני מקווה שהוא מקבל גם כסף. מסר לאומה נותן היום גוני מגל. גוני מגל, בבקשה. מה המסר? שבכל דור ודור חייב אדם, חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא עם מצרים. יישר כוח! חבר'ה, תם הטקס. תודה רבה ליותם זמרי. תודה רבה לאיתמר פליישמן. תודה רבה ליאקי אדמקר. תודה רבה לנווה דרומי. תודה רבה לירית לינור. תודה רבה לפרופסור משה כהן אליה. תודה רבה לצלילי מרקש. תודה רבה למלי פטיטו, מפיקת חינות ומימונות על התלבושות ועל האולפן החגיגי שלנו. ותודה לקהל שהגיע לאולפן. וכמובן תודה לצופים בבית. ואנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 21:00. זה הקונספט, שיהיה לכם אמון ושמחה, בעזרת השם, שנראה רק שמחות, אמן, להתראות. בעזרת השם, שכל החטופים יחזרו הביתה במהרה. אנחנו להקת צלילי מרגש. חינות, שמחות שלכם. אמן כן יהי רצון. או יאללה שרתו פי לעלי הדימה, פרחים בלמימונה, ג'ין אל-המה. יאללה שרתו פי לעלי הדימה, פרחים בלמימונה, ג'ין אל-המה. או ללת לבנה. سامع تربحوا تصعدوا او ليلى فاطمه ليلى فاطمه او ليلى فاطمه او عرم في غلي فيما او ليلى فاطمه او ليلى فاطمه او ليلى فاطمه او عرم في مش عليا ليك سبق الخير ما ربتش عليا يا مش ولا بالغير مش ورتيش فيا يا مش ولا بالغير مش ورتيش فيا انا مشوق فيك قولي لي رب لي وعد النار قولي شعل ديما انا مشوق فيك قولي لي رب لي ومرات النار قولي شعل ديما شعل ديما شعل ديما يا فاطمه ليلى فاطمه ليلى فاطمه وعلى
يال عمر وخيدي روح يال خشام خيدي روكشيك يال عمر وانا مليت وانا مليت على رقادي وهديته لليت وانا مليت وانا عييت على رقادي وهديته لليت انا جيت شوني مروخ شوني مر قلبي لي برك يا العمر والوليد والوليد انا جيت شوني مر والوليد والوليد انا جيت وانا جيت جوني مرصيت نرودا وعجوني كان الوليد والوليد والوليد انا جيت جوني مر واخا جوني مر قلبي لي برك يا العمر والوليد والوليد انا جيت جوني مر مبروك عليك وما بالمداية مجال مبروك عليكم هذه البداية مازال تربحوا وتسعدوا أشغلتوا وفرحوا وجاهي العروسة ولا عوش يغضي وتها بالخمام طلعا ما احبب لي فرحين بيها هذه العروسة بالخمام طلعا ما احبب لي فرحين بيها هذه العروسة بالخمام طلعا ما احبب لي فرحين بيها شغلتوا وفرحوا جاهي العروسة شغلتوا وفرحوا שמשמור אתכם כל הצופים היקרים ולכם חג מימון השמח שנדע רק שמחות אמן להקת צלילי מרקש מכל הלב והנשמה אוהבים אתכם
مفهوم فرحتوا قلبي وفرح بيكم جيتوا يا حبابي يا محلى اليوم اهلا وسهلا اهلا بيكم اهلا وسهلا اهلا بيكم وفرحتوا قلبي وفرح بيكم جيتوا يا حبابي يا محلى اليوم اهلا وسهلا
غشيان ووحد الغشيان في جماله شبالي وحد الغشيان ووحد الغشيان وحد الغشيان في جماله شبالي وحد الغشيان جيني عطاني يا مينا ولاوي يا مينا ولاوي يا مينا ولاوي او يجيني عطاني يا مينا ولاوي تاريخ ومتشعبل تاريخ ومتشعبل تبع العزراني تاريخ ومتشعبل تاريخ ومتشعبل تاريخ ومتشعبل أعير تبع العزراني تاريخ ومتشعبل وعلى الشيء معادي بكل وعلى سبيت في العداء ملناش أيكم ترغب الله قوم ترغب الله هذه سعادية والحمد لله وانا سعادية والحمد لله شين لا تقلى مثلو من لك شين لا تقلى مثلو من لك ديما في بالي ونروي الليالي هاد الشمارة هتجيني ونرى هاد الشمارة هتجيني ونرى علاش وعلاش خدت عقلي وخلتني بلاش كيفاش الواشي قولي كيفاش راحت ومشات علاش وعلاش
בקצב עם הכפיים.
قلبي تقول عباد الغابرين كبلاده كبلي يا رايح وين سقط وتعيا وتولي شغال مجمول عباد الغابرين كبلاده كبلي צלילי מרקש, תרבחו, צעדו, עזרת השם שבשורות טובות לכל עם ישראל. אמן, כן יהי רצון. אנא לוליה, אנא לוליה, אנא לוליה, ימה יעדיפיה. אנא לוליה, ושת אל מימונה. אנא לוליה, אנא לוליה, אנא לוליה, ימה יעדיפיה. אנא לוליה. תרבחו צעדו כל בית ישראל